השם, שבת זו פרשת תצווה, נעתב שין פי בית. עוסקת הפרשה בתחילתה בענייני בגדי הכהנים. אמנם הפסוקים הראשונים עוסקים בענייני המנורה, אבל מיד לאחר מכן עוסקת התורה בבגדי הכהנים. ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי, אהרון, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר בני אהרון. הפסוק הבא אומרת התורה, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת, ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מלטיב רוח חוכמה, ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי. ואלה הבגדים אשר יעשו, חושן ואפוד ומעיל, וכתונת תשבט, מצנפת ואבנת, ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך, ולבניו לכהנו לי. והם יקחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש. כותב כאן רבנו עובדיה ספורנו על הפסוק הראשון שמדבר על בגדי הכהן, אומרת התורה, ואלה הבגדים אשר יעשו, ממונה כאן התורה את שמות הבגדים, ועשו בגדי קודש לארון אחיך ולבעניו לכהנו לי. כותב כאן רבנו עובדיה ספורנו, בשעה שעושים את הבגדים, גם עשיית הבגדים צריכים להיות במצב של לקדשו, לשם כך יעשו הבגדים, דהיינו צריכים לקדש אותם. כאשר הם לוקחים את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש מעת הגזברים או מעת התורמים, כותב כאן רבנו עובדיה ספורנו, והם ייקחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש, כותב רבנו עובדיה ספורנו, וכמו שהתכוונו בעת העשייה, כן התכוונו כשיקחו את הזהב. גם שאתה לוקח את הזהב מהגזברים, גם שאתה לוקח את התכשיטים מהגזברים, או שאתה לוקח את הבדים מהגזברים, גם שם צריך לכוון לשם מצווה. כך כותב כאן רבנו עובדיה ספורנו. בא הנציב בפרשת השבוע ושואל, לשם מה? מה העניין בזה שצריך לכוון מההתחלה לקחת גם מהגזברים? שאלה הזאת מופיעה גם בספר שיחות עבודת הלוי של רב רודרמן, גם הוא שואל את זה. הרי כידוע לכולם, תחילת הכוונה בעבודה זה מההתחלה שמתחילים לעבוד. שאתה לוקח את החוטים, אתה לוקח את הזהב, הלקיחה מהגזבר אליך הביתה או אליך לבית מלאכה, זה לא המצווה. המצווה ברגע שאתה מתחיל לעבוד, אתה לוקח את החוטים, מתחיל לטוות את החוטים, זה תחילת העבודה. אבל אם אתה לא עושה את הפעולה, אלא רק נטילה מהגזבר, אז מה התועלת שבזה? כשאתה למשל לוקח, אתה הולך לכתוב ספר תורה. אתה הולך לכתוב ספר תורה, השחיטה של הפרה זה לא תחילת הכתיבה של ספר תורה. כשאתה לוקח את האור שלה ואתה שם את האור שלה בתוך חומרים שמשילים את השיער, זה שם אתה אומר לשם קדושת ספר תורה. שם מתחילה העבודה, לא השחיטה של הפרה. אם ככה אני שואל הרבנו, שואל הנציב, שואל הספר שיחות עבודת הלוי, מה העניין לקחת את זה קודם ולהתחיל לחשב לשם מצווה מעצם נטילת הזהב מהגזברים? הרי לכאורה זה לא חלק מהמצווה, חלק מהמצווה ברגע שמתחילים לעבוד, מה יש לקחת את זה קודם ולחשוב מחשבות. כך שואלים המפרשים שאלה נכונה. ואומר הנציב דבר נפלא, אחר שנשתווה אהרון להתקדש, נתן לו המקום בגדי קודש שיסייעו לו לדבר. וידוע שכל דבר שנעשה בקדושה, לבד שטעון עשייה לשמה על פי דין, עוד כל מה שמכינים יותר פעולה לשם קדושה, מועלת יותר לתכליתה. ככל שאתה מקדים יותר לקדש את הפעולה שלך קודם, ככה זה משפיע גם אחר כך. זאת אומרת, ככל שאתה עושה את הפעולה של הקדשה, של המחשבה, לקדש את הפעולה קודם, כך זה משפיע אחר כך. מה המקור שלו? אומר הנציב בפרשת השבוע, כתבתי את ההסבר לזה כבר קודם. איפה ההסבר נמצא? בפרשת יתרו, אומרת התורה, ויסעו מרפידים ויבואו מדבר סיני. עם ישראל יצא מרפידים בדרך למדבר סיני לקבלת התורה, ויחנו במדבר. עם ישראל יצא מרפידים והגיעו אל מדבר סיני בראש חודש ניסן, בראש חודש סיוון.
שואלים רבותינו, ולמה נאמר וייסעו מרפידים? תגיד שהם הגיעו למדבר סיני, בשביל מה צריך טוב וייסעו מרפידים? אומר רש"י במקום בשם המחילתא, להקיש נסיעתן לביאתן. מה ביאתן למדבר סיני בתשובה? אף נסיעתן מרפידים בתשובה. כמו שהם נסעו, הם יצאו בתשובה, כך הם הגיעו בתשובה. זו התשובה שרש"י מביא בשם חז"ל במחילתא. לנציב יש ביור אחר, גם הוא ממקור חז"ל. מה ביאתן למדבר סיני? לקבל תורה? כך נסיעתן מרפידים על מנת לקבל תורה. כמו שהם הגיעו למדבר סיני, מה הייתה המטרה? לקבל תורה. גם הנסיעה מרפידים הייתה במחשבה לקבל תורה. ומכאן כותב הנציב, מה אכפת לך אם יצאו מרפידים ממחשבה לקבל תורה, או יצאו מרפידים מחשבה של תשובה, זה מה זה מעניין? אומר הנציב, ומכאן יש ללמוד בכל דבר שבקדושה. מה שאדם מכין את עצמו יותר לזה, חל עליו יותר הכשר מצווה. מה שאדם מתכונן יותר לדבר הזה, ככה חל עליו יותר קדושה במצווה. אומר הנציב, ומשה רבינו עליו השלום, נסתווה להזיר את האומנים שהם בעצמם יראי השם, לעשות הבגדים באופן שיועילו יותר לקדשו. משה רבינו ציווה לאומנים שהם יקדשו יותר את הפעולה שלו. ובאשר הוא דבר שבלב, הכן הקדים להם לומר, אשר מילאתי את אהרון רוח חוכמה, והוא יבין וישכיל מכוח הבגדים, איך הם פועלים על ליבו ואיך נעשו. ומשום אחי, אומר הנציב, נסתווה בזה משה בעצמו, שידבר אל כל חכמי לב ולא בצלל, שאין הפרט הזה נוגע לחוכמת המלאכה, אלא לחוכמת המוסר. זה החוכמה של המלאכה, איך לעשות את התפירה, זה העבודה של בצלל. אבל להגיד לאומנים שיתחילו לכוון כבר קודם, מרגע שהם נותנים את הזהב, שיכוונו לשם מצוות עבודת השם, שיכוונו קודם שזה נעשה לעבודת הכהנים, זה לא שייך לבצלל, זה שייך למשה רבינו. כך הוא אומר. למדנו מהיסוד הזה, שברגע שאדם מתחיל עבודה, בעבודת הקודש, ככל שההכנה שלו יותר מוקדמת, ככה ההשפעה בדבר היא יותר חזקה ויש לה יותר כוח. אומר רבינו עובדיה ספור, נודע לך שברגע שנטלו את הזהב ונטלו את החוטים, נטלו אותם מהגזברים, כבר אז עצם הלקיחה היו צריכים לחשוב לעשות את זה לשם מצווה. רבינו עובדיה ספור, בסוף פרשת פקודי, כאשר התורה מסכמת את התרומות שנתנו למלאכת המשכן, אומרת התורה בפרשת קודי, כמה היה הזהב שנתנו למלאכת המשכן? אומרת התורה, כל הזהב העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש, והיא זהב התנופה 29 כיכר, ושבע מאות ושלושים שקל בשקל הקודש. כותב רבנו עובדיה ספורנו, העיד על קצבת הזהב והכסף והנחושת שנכנסה במלאכת המשכן, שהיה דבר מועט מאוד בערך אל העושר שהיה בבית ראשון. ביחס של הזהב שנכנס בבית ראשון שנבנה על ידי שלמה המלך, מה שנתנו כאן, שהתורה מפרטת לך, שהכניסו כאן זהב התנופה 9.20 כיכר, זה ממש סכום קטן וזעום לעומת הזהב שנכנס במקדש שלמה. ועוד יותר הוא אומר, תדע לך מה שהיה במקדש שני, שחז"ל אומרים כמה הוא היה נראה בית המקדש הזה יפה. ובזה הורה שלא קצבת העושר ולא גודל הבניין יש סיבה להשרות השכינה בישראל. לא תגיד, הכניסו שם 100 טון של זהב, זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא ישרה שכינה. לא תגיד, השראת השכינה באה כי בנו בית גדול מאוד, ולכן יש השראת שכינה. לא גודל הבית ולא כמות הזהב שנכנסה שם, זה מה שעשה השראת השכינה. אז מה עשה את השראת השכינה? רוצה השם את יראיו ומעשיהם לשוכנו בתוכם. הקדוש ברוך הוא רוצה את המעשים של בני אדם, במעשים של בני אדם שנעשים בקדושה וטהרה, שם יש השראת שכינה. אז אם תשפוך שם 200 טון זהב, זה לא יביא יותר קדושה בבית המקדש. אם תעשה את זה יותר יפה, זה לא יביא יותר קדושה. הקדושה באה מכוונת היצרנים שמכוונים בשעה שעושים את העבודה, זה הדבר שמחדיר את הקדושה בתוך הבית הזה. כך כותב רבנו עובדיה ספורנו בסוף פרשת פקודי. אם ככה, בעזרת השם, אחרי שלמדנו את היסוד הנפלא הזה, אנחנו רוצים לפתוח בנושא בסייעתא דשמיא, שנלמד ממנו לחיים הפרטיים שלנו. בשבוע שעבר דיברנו, ברצות השם יתברך, על העניין של הקרשים למשכן. ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. ושאלנו בשבוע שעבר שאלה, מה זה הקרשים? למה מופיע אי הידיעה ועשית את הקרשים למשכן?
כמו שכתוב ועשית שולחן ועשית מנורה, היה אפשר לכתוב ועשית קרשים, למה מופיע בה ידיעה? אז אומר לנו רשי הקדוש שהקרשים האלה לא היו קרשים פשוטים, זה לא קרשים שקנו אותם בנגריה במצרים, אלה קרשים שיעקב אבינו הביא אותם מארץ ישראל וגידל אותם במצרים 17 שנה, וציווה את הילדים שלו כאשר הם יצאו ממצרים שיקחו איתם את הקרשים האלה, כי הקדוש ברוך הוא עתיד לצוות לעשות משכן. והוספנו על זה, אם אתם זוכרים, שהקרשים האלה במקור נטע אותם אברהם אבינו כאשר מקורם היה מגן עדן. הבאנו את בעל הטורים, הבאנו דרשות אבן שואב, דברים שדיברנו בשבוע שעבר. אני רוצה מעניין שרשי לא כותב את המקור של הקרשים, הוא רק כותב שאברהם אבינו, שיעקב אבינו הביא אותם מארץ ישראל. את המקור הוא לא נותן, אבל המדרש עצמו, וישא ישראל וכל אשר לו ויבוא באר שבע, שואלים חז"ל במדרש בראשית רבה צדיק ד', ולמה לא הוא ירד לבאר שבע, מחז"ל כדי לקוץ ארזים ולטעת אותם. אלה הדברים שכתוב בדברי חז"ל הקדושים בפרשת ויגש. אני רוצה רק לעמוד על קטע קטן לפני שניכנס לתוך ליבה של הדברים. ראיתי שאלה מאוד יפה. חז"ל הקדושים אומרים שהאבנים באו מאיפה? מאיפה יש אבנים? אין בורסה במדבר. הנשיאים הביאו, העננים הביאו, היה בתוך המנת המן של כל אחד מהנשיאים, או שהעננים הביאו את זה באופן ישיר. מאיפה היה שמן למאור? מאיפה היה פסמים לשמן המשחה? הבאנו אותו דבר, כתוב בתרגום, הבאנו שבוע שעבר את התרגום יונוס המנוזיאל, שאומר אותו דבר, שהביאו את זה מגן עדן, ככה הבאנו בשבוע שעבר. אומר התרגום כאן, בטייבין ענן אשמיה ועזני לגן עדן ונסמין מתאמן יסבושמה. הביאו את זה מגן עדן, יפה מאוד. חז"ל הקדושים, בפרשת השבוע שעבר, שואלים חז"ל, ומאיכן היה להם קרשים? כך שואלים חז"ל, ומאיכן היה להם קרשים? אומרים חז"ל, יעקב אבינו נטע ארזים במצרים, וכשמת ציווה את בניו לקחת את הקרשים האלה. יפה, אז מזה יש קרשים, נפלא ביותר. למה חז"ל לא שואלים, ומאיכן יש להם אבנים, ומאיכן יש להם שמן? הם לא שואלים את השאלה הזאת. אומר התרגום, אתה יודע מאיפה יש אבנים? אבנים יש, הביאו עננים. אתה יודע מאיפה יש שמן? הביאו עננים. כאן חז"ל שואלים, מאיפה יש להם קרשים? מה השאלה, מאיפה יש להם קרשים? למה דווקא כאן חז"ל הקדושים שואלים, מאיפה יש להם קרשים? אומר הספר אוהל משה תשובה נפלאה ביותר. בגמרא במסכת שבת, סליחה, לא שבת, במסכת סוכה, בדף ממהי, אומרת הגמרא, אמר רב חזקיה, אמר רב ירמיה, משום רבי שמעון בר יוחאי, כל המצוות כולם, אין אדם יוצא בהם ידי חובה, אלא דרך גדילתם, שנאמר, עצי שיטים עומדים. פירוש הדבר, כאשר אתה נוטל ארבעת המינים, אז ארבעת המינים צריכים להיות נותנים אותם כדרך גדילתם. הפיתם של האתרוג למעלה, והחוד של הלולב למעלה, והדסים הולכים ונבנים כאשר השלושה הקטנים ביותר נמצאים למעלה, ואותו דבר הערבות, נוטלים אותם דרך גדילתם. לפני שאתה מברך, אתה הופך את האתרוג כדי שלא יהיה דרך גדילתו, אחרי זה נעשה דרך גדילתו. צריך לדעת שהאתרוג גודל בצורה למעלה, רק אחרי זה שהאתרוג גדל מאוד עוד, אז זה כבד לעץ, אז הוא קצת מתכופף. כשאתם רואים תמונות שהאתרוגים עם הראש למטה, זה לא שכך הוא גדל. כשתראו את הפרחים של האתרוגים, אתה רואה אותם הם גדלים, ובהתחלה יש אתרוג קטן, והאתרוג קטן עומד ישר, הוא עומד זקוף. רק לאחר מכן שהאתרוג נעשה כבד, אז האילן אין את הכוח לשאת אותו, אז הוא מה שנקרא קצת מתכופף, אבל לא שהוא כך גדל. מאיפה לומדים את זה? שכך נוטלים אותם דרך גדילתם, שנאמר עצי שיטים עומדים. מה לומדים מזה רבותינו? שמעמידים את הקרשים של המשכן, היו צריכים לשים אותם, שהשורש נמצא למטה וצמר את העץ למעלה. יפה מאוד. אומר הספר אוהל משה, כמדומני בשם התז, הוא אומר דבר יפה מאוד. אם אתה קונה עץ בנגריה, אתה לא יכול לדעת איפה צמר את העץ ואיפה השורש שלה. אתה בא לנגר, מאוד יפה, מביא לך עצים מטורקיה, ביבוא מגיע מטורקיה או מקנדה, מגיעים עצים, נוחתים פה אוניות שלמות עם עצים, באים פה לנגריה בבני ברק, אתה רוצה לעשות לייסטים לסוכה, ואתה בא, אתה אומר לו, סליחה אדוני, אני נגר, אתה יכול להגיד לי איפה העץ הזה מתחיל, איפה הוא נגמר? הוא אומר, כן, הוא מתחיל שתיקר אותו, והוא נגמר שאתה משלם. אני לא יודע איפה הוא מתחיל, איפה הוא נגמר, מאיפה אני יודע? יש לי פה עץ, יש לי פה קרשים, אני יודע איפה הוא מתחיל, איפה הוא נגמר? לוקחים עץ בקוטר של 3 מטר, עושים ממנו קרשים, אני יודע איפה הוא מתחיל, איפה הוא נגמר? מישהו אמר לי שיודעים לפי העיגולים שיש על הקרש, זה לא נכון. לא יודעים מהעיגולים שום דבר. יודעים אולי אגרונומים בין כמה העץ הזה, אבל לא שיודעים איפה הראש ואיפה ההתחלה.
בכל אופן, לא יודעים. הדרך היחידה לדעת זה אם אתה לוקח עץ, והעץ הזה אתה לוקח אותו עם השורשים, ואתה חותך אותו, ואז אתה יודע איפה היה השורש, איפה היה. אתה שם חיצים, ואתה עושה כיוון מעלה. זאת אומרת, זה נקרא עצי שיטים עומדים. למטה היה השורש, ולמעלה הצמרת. וזהו, ככה אתה יודע את הגודל של העץ. אומר הספר אוהל משה, דבר נפלא, לכן שהחז"ל שואלים דווקא על זה, עצי שיטים, איפה יש להם עצי שיטים? הרי גם אם הביאו להם עצי שיטים במדבר, אז הקדוש ברוך הוא הביא קרשים, כמו שהוא הביא אבנים, הוא הביא גם קרשים. מאיפה אתה יודע בקרשים האלה, איפה ההתחלה ואיפה הסוף? אתה לא יודע, כי אתה מקבל קרש מוכן. לכן אומרים חז"ל, הקרשים לא קיבלנו מוכן. את הקרשים הביא יעקב אבינו בתור עץ, ואת העץ הזה הוא נטע במצרים, ומהעץ הזה צמחו עצים במשך 200 שנה, ארזים ארזים, ואחר כך עשו מזה משכן. אלה הדברים שאומר הספר אוהל משה. בא הספר משחת שמן, ושואל שאלה יפה מאוד, שיעקב אבינו, הוא לא שואל את השאלה, אני מכניס בדברים שלו את השאלה, שיעקב אבינו יחתוך את העצים בארץ ישראל, ויקח אותם קרשים למצרים. למה יעקב אבינו לקח ארזים, ונטע אותם במצרים, ונטע אותם 17 שנה טיפל בהם, וציווה את עם ישראל שהם עכשיו יהיו פה עוד 150 שנה, ישקו את העצים האלה ואחרי יוציא אותם למדבר, שיעקב אבינו בחצר של אברהם אבינו ייקח מסור, ויעשה 48 קרשים, והכל בסדר גמור. לגבי המזבח, שם לא נפקא מינה אם עצי שיטים עומדים או לא. לגבי הקרשים של המשכן, צריך לדעת עצי שיטים עומדים, בבקשה 48 קרשים, ויש לך מוכן, ויחתוך אותם בחצר של אברהם אבינו, וישים אותם על העגלה בגודל של 5 מטר כל קרש, ושלום על ישראל, ויגיד על עם ישראל, כשאתם יוצאים למדבר, תיקחו איתכם. למה יעקב לקח איתו את העצים, נטע את העצים האלה, טיפל בהם, ואחרי זה עם ישראל צריך לטפל בהם, ולהוציא אותם בתור עצים אל המדבר? כך שואל הספר משחת שמן, והוא אומר תשובה נפלאה. יעקב אבינו בכוונה תחילה הביא עצים עם שורשים וצמרות, כדי שעם ישראל יסתכל כל הזמן על העצים האלה. כשנמצאים במצרים היו מיואשים כבר, עוד צרות ועוד צרות וצרות וכעינויים, ו-86 שנה של עבודת פרך. הוא חוזר הביתה מעבודה, אומר, מתי זה ייגמר? תגיד, זה ייגמר אי פעם? יש סיכוי שזה ייגמר? אדוני, ראית את העצים? את העצים האלה הביא יעקב אבינו, יעקב אבינו הבטיח לנו, שמה, יבוא יום ואנחנו נצא מפה ונעשה משכן לקדוש ברוך הוא. אז העצים האלה נתנו לעם ישראל נחמה גדולה, ואמרו להם, אתם רואים את העצים האלה? אלה העצים שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישרה את שכינתו בתוכם. יהודים יקרים, קצת סבלנות, תמתינו, תבוא הגאולה בעזרת השם, אל תדאגו. וזה היסוד הגדול שמלמדים אותנו רבותינו, שעשה יעקב אבינו את הפעולה הזאת כדי להחדיר בעצים האלה אמונה, אמונה שהקדוש ברוך הוא עתיד להוציא אותנו ממצרים. ולכן את העצים האלה, שם ישרה הקדוש ברוך הוא את שכינתו במדבר, אחרי ששנים עם ישראל ספג כל כך הרבה אמונה מהעצים האלה, כל כך הרבה היה להם רצון לצאת לדעת מתי סוף סוף נצא מהמשבר, מהשברון לב הנורא שהיה במצרים. ברגע שראו את העצים האלה, העצים האלה נתנו להם מנוחת הנפש, אמרו, יעקב אבינו, הבטיח לה הקדוש ברוך הוא, אנוכי ירד עמך מצרימה, אנוכי הלכה גם הלא, לא נדאוג, יבוא יום ואנחנו נצא. ולכן העצים האלה, עצים מיוחדים מאוד, שעליהם נאמר, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. אני רוצה להיכנס לנושא, רבותיי, אבל כדי להיכנס לנושא הזה, נקדים לו קצת הקדמה קצרה. אנחנו לא נותנים חוות דעת על אף אחד, לא מרבותינו התנאים, ולא מרבותינו האמוראים, ולא ראשונים ולא אחרונים. אומרת הגמרא במסכת שבת, אם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם, אם ראשונים כבני אדם, אנו כחמורים. אתה לא יכול להגיד, התנא הזה גדול מהתנא הזה, הגם שהמשנה באבות עושה את זה, אם היו כל חכמי ישראל בכף מוזניים שנייה אחת, והשנייה בכף השנייה מכריע את כולם, יש דברים כאלה, אבל לא אנחנו. אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אנחנו אין לנו אלא דברי בן אמרם. כל גדול, כל אחד בדור שלו, כל אחד בגדלות שלו, אנחנו לא נותנים חוות דעת. אבל ישנם דברים שאתה רואה לאורך הדורות. אתה רואה דברים שנכתבו לאורך הדורות על רבותינו, כמו על רבי עקיבא, וכמו שנכתבו דברים על רבי יהודה הנשיא, שנקרא בשם קדוש. אתה רואה דברים שחז"ל הקדושים מציינים מישהו שלא מציינים על מישהו אחר. יש מצוין על תנא הזה, מה שאין בתנא הזה, אתה רואה דברים מסוימים, מיוחדים, שנעברו לגבי תנאים מסוימים. ואני רוצה ברשותכם ללמוד קטע גמרא, הגמרא נמצאת במסכת בבא מציע. אני מדבר על אחד מגדולי רבותינו התנאים, רבי חייא שמו.
הוא מוכר יותר בשם רבי חייא ובניו, מקום קבורתיו, כמדומני בטבריה, שם הם על ההר למעלה, שם הם קבורים. טוב, אני רוצה לדבר עליהם כמה וכמה דברים. הגמרא במסכת בבא מציע בדף פ"ה מספרת שריש לקיש ציין מערות קבורה. ריש לקיש היה מציין מערות קבורה כדי שכהנים לא יתאמו, יקבלו תומה, אז הוא מציין מערות קבורה. אומרת הגמרא, הוא הגיע למערה של רבי חייא, פתאום היא נעלמה לו. הוא לא יודע איפה זה. הוא הגיע למערה, פתאום הוא רואה, אין מערה. בקיצור, הוא קיבל חלישות הדעת. הוא נמצא ליד המערה, פתאום המערה התעדה ממנו. אמר, ריבונו של עולם, וכי לא פלפלתי תורה כמותו? למה אסור לי לראות איפה המערה שלו? אני לא למדתי, פלפלתי תורה. יצא בת קול ואמרה לו, ריש לקיש, רבי שמעון בן לקיש, אמרה לו, תורה כמותו פלפלת, תורה כמותו לא הרבצת לאחרים. אתה פלפלת, אבל להרביץ תורה כמותו לא עשית. לכן נעלמה ממך המערה, ואל תכעס. אל תכעס, רבי חייא, יש את המעמד שלו. טוב. מספרת הגמרא, שהיה יהודי אחד שקראו לו רב חביבה. אחד מרבותינו, רב חביבה. לרב חביבה היה חבר שקראו לו רב חביבה בר סורמקי. זה השם שלו. ולרב חביבה בר סורמקי היה תלמיד חכם חבר שלו, והחבר שלו, שאנחנו לא יודעים את שמו, היה חבר של אליהו הנביא. נו, ברוך השם, אליהו הנביא היה שכיח גבי. נו, נפלא ביותר. יום אחד מספר אותו תלמיד חכם, מספר לרב חביבה בר סורמקי, בבוקר הוא אומר, ראיתי אותו, מספר רב חביבה בר סורמקי, ראיתי אותו, והוא היה נראה נורמלי, היה נראה בסדר גמור, הגוף שלו נורמלי, העיניים בסדר, הגבות בסדר, הפנים בסדר. למחרת ראיתי אותו, וראיתי שהגבות שלו שרופות והריסים שרופים. אין לו גבות ולא ריסים. שאלתי אותו, מה קרה לך? מה הסיפור שלך? וראיתי שיש קביעה בעין. שאלתי אותו, מה קרה לך? הוא אומר, אספר לך. היות אליהו הנביא קרוב אליי, ביקש ממנו בקשה. מה הבקשה? הוא אומר, אני רוצה לראות איך הנשמות עולות למטיבתא דרקיא. נו, בקשה של יהודי, הוא רוצה לראות איך נכנסים למטיבתא דרקיא. אמר לו, אתה תדע לך, אתה יכול לראות, לפום דרגתך אתה יכול לראות, אבל תיזהר, הוא אומר. ישנה נשמה אחת שאתה לא יכול להסתכל עליה. לנשמה הזאת קוראים רבי חייא, אתה לא יכול להסתכל. הוא אומר, איך אני יודע מי זה רבי חייא, מי זה לא רבי חייא? אני לא יודע, אין שמה, לא הולכים עם פתק, כתוב הזה, מרובה כזה של הבורסה, שכתוב לך את השם שלך, מאיפה אני יודע מי זה? אז הוא אומר, תראה, כל אחד מהנשמות יש לו ליווי של מלאכים, והוא הולך עם קתדרה. רבי חייא, אין ליווי של מלאכים, הוא הולך בלי קתדרה. אם תראה אחד מגיע נשמה בלי ליווי של מלאכים, בלי קתדרה, סגור את העיניים. איך שתראה אחד מגיע נשמה בלי ליווי, תעשה ככה חזק, אחרי 10 דקות תפתח. יפה מאוד. נו, מספר אותו תלמיד חכם לרב חביבה בסור מקי, שהגיע רבי חייא, ואומר, איך אני יכול להסיר את עיניי? סוף סוף ברוך השם בא כזה מין דבר. והסתכלתי עליו. יצאו ממנו 2 שלבות של אש ושרפו לי את העיניים. והתעברתי. התעברתי, הייתי עיוור, לא ידעתי איפה ללכת, ימינה שמאלה. פתאום בא מישהו אומר, תעשה טובה, קח אותי דחוף לקבר של רבי חייא. עליתי לקבר של רבי חייא ואמרתי לו, כבוד הרב, אני מבקש סליחה. סליחה שהתבוננתי בנשמה שלך. אבל זה שנענשתי בעיוורון, אני בסך הכל עכשיו לא יכול ללמוד את התוספתא שלך. אתה חיברת תוספתא, ואם אני עיוור אני לא יכול ללמוד. אז אנא ממך, תחזיר לי בבקשה את הראייה בחזרה. וכך היה. הקדוש ברוך הוא שמע לתפילתו, ורבי חייא סלח לו, והראייה חזרה בחזרה. הראייה חזרה, אבל הגבות לא חזרו, וגם הריסים לא חזרו. והיו לו 2 מכות של שלבות של אש. רבותיי, את כל הנשמות הוא יכול לראות, רבי חייא לא. אני אומר עוד סיפור אחד, יש 20 סיפורים, אבל זה אני לא הולך עכשיו לספר על רבי חייא, כי אני רוצה רק להוציא נקודה אחת. סיפור נוסף, מסופר בגמרא, שאליהו הנביא היה רגיל להיות בשיעור של רבנו הקדוש. שיעור של רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. יום אחד, אומרת הגמרא, ריש ירח אהבה, יום אחד היה ראש חודש, ואליהו הנביא לא בא לשיעור, לא הגיע לשיעור. למחרת, שואל אותו רבי יהודה הנשיא, אליהו, איפה היית? שבוע שער, אתמול היית בשיעור, אומר, כבוד הרב, אתמול היה ראש חודש. נאמר, מה ראש חודש? מה חשבת? גומרים פה ב-12? מה זה ראש חודש? אומר, לא, אני בראש חודש לא יכול לבוא, אני בראש חודש נוסע לחברון. אני מאיר את אברהם אבינו, הוא מתפלל שחרית ומוסף,
אחרי זה מחזיר אותו בחזרה למיטה שלו. אחרי זה מאיר את יצחק אבינו שחרית ומוסף, המיטה שלו, ויעקב שחרית ומוסף, נגמר היום. כל אחד תפילה שלוש שעות, נגמר היום, אז לא יכלתי לבוא לשיעור. רבי היה נראה לו מוזר העניין, אמר, למה אתה צריך להעיר את אברהם ויצחק ואת יעקב? תעיר אותם ביחד. תעיר את אברהם, הוא יתחיל ללבוד, תעיר אותו, שלושתם ביחד, תהיה ב-12 בשיעור, מה הסיפור שלך? ותיקים בשעה 6:30, מה הסיפור? אמר לו, לא, לא, הקדוש ברוך הוא לא מרשה להעיר אותם ביחד. אומר, למה לא? כי אם יעיר את שלושתם ביחד, יבוא משיח. יתפללו ביחד שלושה, יבוא משיח. הקדוש ברוך אומר, עדיין לא הגיע הזמן של המשיח. לא הגיע הזמן של המשיח, אז אפשר להעיר אותם ביחד. יפה מאוד. עד כאן הדברים. שואל אותו, דבר ראשון, אספר לכם סיפור. שלמדנו את זה בישיבה, אני זוכר, שאלתי את הראש ישיבה בשיעור בקיאות, שאלת הראש ישיבה, מה פתאום רבנו הקדוש שאל את אליהו, איפה היית? מה זה, זה משרד החינוך צריך לסמן ביומן? מה זה איפה היית? מה, אליהו הנביא צריך לסבר לרבי איפה היה? היה לי עומס בריתות. מה, לא הבנתי, מה פתאום הוא צריך לדווח לו איפה היה? כך שאלתי את הראש ישיבה. וראש ישיבה חשב שנייה, וטק, זה רק תשובה פשוט מבריקה. הוא אמר, ודאי שאליהו הנביא לא צריך למסור דין וחשבון לרבנו הקדוש, אבל רבנו הקדוש רצה ללמד אותנו. מה רצה ללמד אותנו? אם אתה רב לתלמידים, ותלמיד אחד לא בא, תשאל אותו איפה היית. איפה היית? למה? שהתלמיד ידע, שמע, הרב הזה רואה אם אני נמצא או לא. איך אומרים, סופר אותי. ככה אתה בא, אתה אומר לו, אתה כמה, לא ראיתי אותך הרבה זמן. אמר, הרבה זמן? חצי שנה לא היית, מה זה הרבה זמן? הוא לא יודע כמה זמן לא היית. אבל אם על המכה הראשונה, למחרת, אתה אומר, לא היית בשיעור שבוע שעבר, נו נפלא ביותר, אתה אומר, הוא סופר אותי, הוא יודע אם אני נמצא, הוא יודע אם אני לא נמצא. וכך אמר הראש ישיבה, אמר לתלמידים, רבותיי, אתם תהיו רמים, אתם תהיו מגידי שיעורים, אתם תהיו דף היומי, אתם תהיו דף היומי בהלוכה, מה שתהיו, אתם עושים שיעור, תלמיד אחד לא בא, תרימו טלפון. תגיד לו, רבי ינקב, לא היית אתמול, מה קרה? הכל בסדר. ומוישה, מה, לא היית אתמול, למה? הכל בסדר, למה? התלמיד ידע, תשמע, הרב הזה סופר אותי. א' כל הוא יבוא בחשק. א' כל ב' במשפחה. לא תאמיני, הרב התקשר, הוא שם לב שלא הייתי, במפורט יוסף. כמה זה מגדל אותו בעיני המשפחה. יש בזה מעלה גדולה. כך אמר ראש ישיבה על אתר. נחזור לגמרא. אומרת הגמרא, בשעה ששמע את זה רבנו הקדוש, שאי אפשר להרים שלושה ביחד, שאל אותו שאלה, תגיד, יש בדור הזה שלושה אנשים שאם אני מעמיד אותם ביחד יכולים להביא משיח? אמר לו, כן, רבי חייא ובניו. אם אתה מעמיד שלושתם לפני התיבה, מביאים משיח. רבי שמע, רשם את זה בציקלונו, אמר, טוב מאוד, אני אשתמש בזה. הגיע יום תענית על עצירת גשמים, ירדו לפני התיבה חזן ושתי סומכים. אצל ספרדים ביום כיפור יש חזן ושתי סומכים, גם אצל האשכנזים בכל נדרי יש משהו כזה. בקיצור, שלח לפני התיבה את רבי חייא ובניו. אומרת הגמרא, הם ניגשו לפני התיבה והתחילו להתפלל תפילת עמידה, מילה במילה כמונה מאות. כיוון שאמרו ביחד משיב הרוח, נשיב זיקה. התחילה הרוח לנשב. כיוון שאמרו מוריד הגשם, התחיל לרדת גשם. ואחי לא נגמר משיב הרוח אומר גשם, מחלקל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים. מחיה מתים ברחמים רבים, התחילו המצבות לזוז. מחיה מתים ברחמים רבים, ונאמן אתה להחיות מתים, המתים התחילו לצאת מהתכריכים, הלו, הולכים לצאת החוצה. שאל הקדוש ברוך הוא, מי גילה את הסוד הזה? אמרו לו, אליהו אמר את זה לרבנו הקדוש. מיד שלח הקדוש ברוך הוא מלאך בצורה של דוב מאש, כך כתוב בגמרא, והוא נכנס ביניהם ובלבל להם את המחשבה, וזה חשב משהו אחד, וזה חשב על הדוב, וזה חשב על המלאך, וזה על הגשם, וזה על ה... ונגמר המחשבה שלהם, הפסיק התהליך. דבר ראשון למדנו מהגמרא הזאת, שבשביל תנאים להפסיק את התפילה צריך לשלוח מלאך. בשבילנו, כדי לכוון אותנו לתפילה, צריכים להביא ארבע מלאכים. כי אנחנו, יש לנו הרבה מהלכים ב-18. הם, כדי להפסיק את התפילה שלהם, צריך לשלוח מלאך בצורה של דוב. אנחנו, ברוך השם, ברוך השם, כל זבוב מוציא אותנו מהתפילה, לא מלאך של דוב, בסייעתא דשמיא. טוב, דבר אחד שלמדנו מכאן. מה למדנו, רבותיי? שהיכולת להביא משיח של רבי חייא ובניו. כך תספר את הגמרא. אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא שאל, מי גילה את הסוד הזה? אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו לו, אליהו הנביא גילה את הסוד, ציווה הקדוש ברוך הוא להלקוט אותו בשיטין פולסא דנורא. טוב, זו הגמרא.
יש עוד 20 מאמרים על רבי חייא. אם פעם יש שיעור על גדולי התנאים, אז נדבר עליהם, אבל לא זה הנושא. אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. ריש לקיש, רבי שמעון בן לקיש, שהלך לחפש את המערה של רבי חייא, והנערה נעלמה ממנו, והוא מאוד נפגע, והקדוש ברוך הוא אמר לו, פלפלת כמותו, אבל לא הרבסת כמותו. רבי חייא אומר את הגמרא, ריש לקיש אומר את הגמרא בסוכה דף חף, אמר על רבי חייא ובניו, הריני כפרתם. אם חס וחלילה מגיע להם עונש, אני מוכן לקבל את העונש במקומם. יש דבר כזה, כאשר אבא או אמא מסתלקים, אז בשנה הראשונה נוהגים לומר כל הזמן, הריני כפרת משכבם. כך נוהגים לומר, יפה מאוד. כאן הוא נהג לומר, הריני כפרתם. אומר רש"י, הדבר הזה לשם כבוד. איסורים הבאים עליי, יהיה כפרתו של רבי חייא בניו. אומר רש"י, ולשון כבוד הוא זה. שואלים גם, מה קרה? מה ריש לקיש נותן את האיסורים לרבי חייא בניו? אומר את הגמרא, אני מכיר לכם את הגמרא. בתחילה, אומר את הגמרא, נשתכחה תורה מישראל, עלה עזרא מבבל ויסדה. לפני עזרא הסופר היה מצב קשה בארץ ישראל, שנשתכחה תורה. אם גגמרי או במשהו, נשתכחה תורה. עלה עזרא הסופר ויסדה, החזיר אותה. חזרה ונשתכחה, וחזר ונשתכח. עלה הלל הבבלי ויסדה. לא ניכנס עכשיו להסביר, הלל הבבלי, גמרא בפסחים, לא, בלי הסוגיה הזאת. יפה מאוד, נשתכחה. אומרים חז"ל, עלה רבי חייא שוב נשתכחה, עלה רבי חייא ובניו ויסדוע. זאת אומרת שמה? שרבי חייא ובניו זה האנשים שיסקו את התורה שיותר לא תשתכח מעם ישראל. מה הסוד של רבי חייא ובניו? אומרת הגמרא, אמר רבי חייא, אנא אבידנא דלא תשתכח תורה מישראל. אני הולך לעשות פעולה, שמי שיעשה, ילמד בתורה שלי, לא ישכח את התורה. מה הוא הולך לעשות? אומרת הגמרא, הוא קנה חלקת אדמה, וקנה זירעוני פשטן, וזרע את הזירעוני פשטן בחלקת האדמה, ולאט לאט צמחו שם גבעולים של פשטן, הוא הוציא מהם סיבי פשטן, ועשה מהם רשתות. רשתות. את הרשתות האלה הוא פיזר בשדות שהם הפקר, ביערות, וניצודו בהם צבעים. כמה צבעים ניצודו? אני לא יודע להגיד לכם גודל של צבי, אבל לספר תורה צריכים 62 יריות. זה הכמות. בספר תורה יש 245 עמודים, ו-245 עמודים מתחלק ל-59 יריות של 4, ועוד יש לנו 3 שלישיות. אז בראשית יש לנו 3, כיוון שיש לך את הידית של העץ חיים, וזאת הברכה, יש לך 3 עמודות, כי יש לך שם את העץ חיים, וגם אחד לפני סוף התורה, יש לך עמודה אחת של האזינו, ושני עמודים קודם של פרשת וילך. אז זה 3, 3 ו-3, וככה מסתדר 245 עמודים. טוב, נפלא ביותר. בשביל זה צריכים לצוד 62 צבעים. הוא צד אותם ושחט אותם. הוא גם למד שחיטה. הוא למד שחיטה, ואחרי שהוא שחט אותם, הוא גם פשט את אורה מהם, ואת הבשר הוא חילק לעניים. חילק את הבשר לעניים. אחרי זה הוא שם את האור שלהם בחומרים שעושים את האור שיהיו רכים לכתיבה, מסירים את השערות, יש תהליך שלם שעושים בזה, ואחרי זה הוא סרטט את זה וכתב 5 חומשי תורה. בראשית לבד, שמות לבד, ויקרא לבד, במדבר לבד ודברים לבד. 5 חומשי תורה. ולימד 5 תלמידים 5 חומשי תורה, ו6 תלמידים 6 סדרי משנה. אז עדיין לא כתבו את סדרי המשנה, כי עדיין לא נאמר עת לעשות להשם הפרו תורתך, שמותר לכתוב תורה שבעל פה, אבל הוא לימד תורה שבעל פה, 5 תלמידים, 6 סדרים, 5 תלמידים הוא לימד תורה, ו6 תלמידים סדרי משנה, זרעים, קודשים, טהרות, לימד אותם, וככה, אומרים חז"ל, כל מי שלמד בחומש הזה, לא שכח מה הוא למד. אמר להם, לימדתי אותך בראשית, הבקשה, אתה בראשית תלמד את שמות. אותך לימדתי שמות, אתה תלמד אותו שמות, תלמד לך בראשית. אתה ויקרא תלמדת במדבר, במדבר תלמד ויקרא, וככה התורה עברה ועשה שהתורה לא תשתכח מעם ישראל. לא תשתכח. אם אתה רוצה לדעת מה גדולת המצווה, אומרת הגמרא בכתובות ק"ג, רבנו הקדוש עמד להסתלק מן העולם וחילק את התפקידים שלו. המועמד מספר אחד לרשת אותו בראשות ישיבה, היה לא פחות ולא יותר מרבי חייא. והתפלו שהוא העביר את הרשות ישיבה למישהו אחר. אמרו לו, רבי, למה אתה מעביר את זה למישהו אחר? אמר, אני לא הולך לבטל אותו ממצוות. איזה מצוות? הוא עסוק עכשיו
בתפיסת צבעים, ולעשות את הפעולות האלה שיכתוב חמישה חומשי תורה, וילמד תלמידים, אני לא הולך להפריע לו מהעבודה הזאת. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. ראש ישיבה ל-500 איש בישיבה של רבנו הקדוש, אומר רבנו הקדוש, זה לא שווה לעומת 11 תלמידים שמעמיד רבי חייא, שלומדים מתוך התורה שנכתבה בראשיתה בקדושה, ולא ישכחו את התורה הזאת. שואל המהרש"ל, למה צריכים לתפוס צבעים? למה צריכים לקנות רשתות, לעשות רשתות? לקנות חלקת אדמה, לשים זרעוני פשטן, ויגשלו שם זרעים של פשטן, ויצודו בתוך הצבעים? הרי הפעולה של עשיית ספר תורה מתחילה מהאורות, מרגע שאתה קונה את האור ואתה שם אותו בתוך החומרים, שם מתחיל התהליך הזה של לשם קדושת ספר תורה. מה הוא התחיל מזירוני פשטן? מה הוא מתחיל מלצות צבעים? בשביל מה כל התהליך הזה? אינני יודע ולא מצאתי כמה שנים לקח לרבי חייא הפרויקט הזה. לא יודע אם שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, אינני יודע כמה זה לקח לו. אבל רבי חייא הגדול, שיכול להביא את משיח צדקנו, ורבי חייא הגדול, שהמערה שלו נעלמת מכולם, ורבי חייא הגדול שעושה פעולות שלא תשתכח תורה מישראל, רבי חייא הגדול הזה מבטל את תלמודו, יכול להיות ראש ישיבה ל-500 תלמידים, והולך ללמד 5 ילדים ממעשה מהחומש הזה, ו6 ילדים למד אותם תורה שבעל פה, זה רבי חייא הגדול. למה אתה מתחיל לזרוע פשטן? תתחיל ישר מעיבוד האורות, בקש ממישהו שיצוד לך את הצבעים, תיקח מישהו מרשות שמורות הטבע, ושיהיה חרדי בן פורת יוסף, ותיקח אותו שיהיה מישהו טוב, ויצוד לך צבעים, ויביא לך אותם, וישחוט לך אותם, ותקבל את האורות. כותב המהרש"ל, לא, הוא רצה לעשות מתחילתו. כותב הנציב מוולוז'ין בפרשה סיטרוי, אומר, ולמה שואל? הרי לקדושת המגילות סגי לקנות אורות מן השוק ולאבדן, שואל הנציב. בשביל הקדושה של הספר תורה, מספיק לקנות את האורות, למה צריכים לתפוס צבעים ולצוד אותם ולשחוט אותם? כותב הנציב מוולוז'ין, אלא שרצה רבי חייא להגדיל כוח קדושת המגילות כדי שיהיה בכוחן, או מה? לפעול בלב התינוקות בשפע, בשפה יתרה, ובשפע יתירה, ולכן הועיל להקדיש פעולותיו לשם קדושה הרבה לפני הזמן שצריך לעשות את זה לקדושה. אז מה הוא רצה? כדי לעשות את הפעולה הזאת מתחילה בקדושה, אמרתי, דע לך, אני מתחיל עוד מהזרעים של הפשטן. למה? ככל שאתה מתחיל קודם, אמרנו קודם, לוקחים את הזהב מהגזברים, כבר שם צריך לקדש אותם. זה היסוד הגדול. שואל הנציב מוולוז'ין, לאיפה למד את זה רבי חייא? אומר הנציב מוולוז'ין, פשוט מאוד, ויסו מרפידים ויבוא מדבר סיני. מה ברפידים בקדושה? אף כאן, למה צריכים מרפידים? אתה רואה שככל שאתה מתחיל קודם, ככה ההשפעה של זה גם אחר כך. מכאן הוא לקח את זה. אלה הדברים שאומר הנציב מוולוז'ין. אני רוצה לקחת את היסוד הבא. היסוד הבא הוא של רבנו עובדיה ספורנו. אומר רבנו עובדיה ספורנו, רבותיי, המשכן עמד 480 שנה. 480 שנה משבנו את המשכן, עד מתי? שבנו את בית המקדש. מתוך זה 39 שנים היה המדבר, המשכן במדבר סיני. אחרי זה בגלגל הוא היה 14 שנה. אחרי זה הוא היה בשילו 369 שנים. אחרי זה בנוב הוא היה 13 שנה, ובגבעון 40 שנה. בסך הכל 480 שנה. זה היה סך הכל. שואל רבנו עובדיה ספורנו בתחילת פרשת פקודי, רבותיי, מדבר, עצים, בריחים, חום, יריות מלמעלה, שום בלי לא היה במשכן, שום בלי לא היה במשכן 480 שנה. במקדש כל ראש חודש אדר, באחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכליים, בשביל מה? בדק הבית. יש שיפוצים, כל אחד צריך לתרום לו בשיפוצים. משכן עומד 480 שנה, אין שיפוצים. מפרקים, מרכיבים, מרכיבים. כמה פעמים פירקו והרכיבו? רק במסעות, יש לך כמה? 42 מסעות. שבעת ימי המילואים? כל יום. כל יום. חוץ מזה, נוב וגבעון ושילה, והולכים ימינה שמאלה. רבותה, אתם מכירים ארונות שאפשר לפרק אותם 42 פעמים? אתם מכירים ארון כזה? אני זוכר, אחרי החתונה, הזמנתי ארון, הנגר, בא, נגר, מה שפעם היה נגר, עם מסמר, עם פרון באוזן ומסמרים בפה. לא מחשבים, עם איזה, מה שהיה פעם, נגר כמו שצריך.
הנגר עשה אהרון, ברוך השם, מחזיק מעמד בסייעתא דשמיא כבר 40 שנה. אני לא חושב, אחרי שהוא יצא מהבית, כבר שילמתי לו וזה, שאלתי אותו, תגיד, לכמה זמן יש אחריות? אחריות? הוא אמר, עד שאני מת. זהו. עד אז יש אחריות, אין לך מה לדאוג, הוא אמר, אני פה, הטלפון שלי, קרה משהו, אני בא, אין לך מה לדאוג. לא, התפלאתי. אחרי כמה זמן עברתי דירה, קראתי לו, הוא העביר את הארון צ'יק צ'ק, לקח 1,000 שקל, עוד אחר כמה, העביר אותו, כמו חדש, שום צירייה, לא חורקת, הכל בסדר. אחרי כמה זמן החלטנו להעביר את הארון מפה לפה, בוא עוד פעם העביר. אמרתי, שאלתי אותו, זה בסדר? הוא אמר, כל מה שאתה רוצה לעבור זה בסדר. אני רק מרוויח מזה והכל בסדר. שום צירייה לא נשברה, שום קרש לא נשבר, שום דבר לא. איפה יש לכם דבר כזה היום, ברוך השם? אתה קונה ארון היום, אתה רוצה להעביר אותו, רצוי לעשות את זה לפני ל"ג בעומר. כי הכל הופך להיות קרשים, ושיקחו את זה בעזרת השם לזכות התנא אלוקי רבי שמעון בר יוחאי. איפה יש לך דברים כאלה? לא מזמן פגשתי את הנגר, הוא ברוך השם עוד חי, ברוך השם. אתה תשמע, אומר, אתה עוד יכול לעבור, הוא אומר, עד שאני לא עובר לעולם שכולו טוב, אתה יכול לעבור. טוב, רבותיי, מה למדנו מכאן יסוד נפלא? שואל רבנו הספורנו, תגיד, למה במשכן שילה, במשכן שהיה 480 שנה, לא היה בלי? במקדש שבנה שלמה המלך, גדול, זהב הכל, יש בלי, צריכים כסף לבדק הבית. מה הסוד שיש כאן, הוא שואל. אומר רבנו עובדיה ספורנו, אתה יודע מה ההבדל? הבדל אחד. זה נעשה בראשיתו מקדושה. והיות והאומנים עשו את הכל בקדושה. קיבלו את זה כמו שאומר הספורנו. מהגזברים חשבו בקדושה, תפרו את זה בקדושה, עשו את זה בקדושה. מההתחלה הכל נעשה בקדושה. היות והכל נעשה בקדושה, בעבר שנעשה בתחילתו בקדושה, אין בו לא בלי ולא פחת, והוא נשאר קיים לנצח. אלה הדברים שכתובים כאן בדברי רבותינו. אומר רבן עובדיה ספורנו, עבד בבית מקדש שבנה שלמה, היו האומנים מאיפה? מצור ומצידון, הביאו מסין, מצ'יינה, מהונולולו, הביאו עובדים, שם לא היה תגיד לי כאחד מצור ומצידון שיעשה כוונות. הכוונות, הראשון לחודש, זה הכוונה המרכזית שלו. זה הכוונה, יקבל המשכורת, וזה הכוונה העיקרית, חוץ מזה אין לו שום כוונות. זה ללא כוונות רבע, רק לכוונת משכורת, ברוך השם. נו, מה תגיד לאומנים כאלה? אומר, בטח שיש פחד. דבר שנעשה בראשיתו בקדושה, ודאי מחזיק מעמד. אלה הדברים שכותב רבנו עובדיה ספורנו, דבר נפלא. אם ככה, רבותיי, אומר המדרש תנא ואליהו רבה בפרק חפי. ומפני מה נתמן המשכן עד היום הזה? מפני שעשו הקשרים בנזבות ליבם. וקשה לפני הקדוש ברוך הוא להפסיד כל מה שעשו בני אדם הקשרים בנזבות ליבם. ולעתיד לבוא, יבוא הקדוש ברוך הוא וישרה בתוכו כהשראה הראשונה. רבותיי, כל הדברים שהיו בבית המקדש, במשכן, היריות והקרשים והאדנים והבריחים, הכל נכנסו במחילות תחת בית המקדש. ועד היום עומדים קיימים בעזרת השם, במהרה ייבנה בית המקדש, והקדוש ברוך הוא יראה לנו את כל העצים ויראה לנו איך הכל נשאר קיים, לא אכלו אותם תולעים ונשארו קיימים, כי מעבר שנעשה בראשיתו בקדושה, יש לו מה? יש לו אחיזה עולמית. עם אלה הדברים רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה נוספת, שתביא אותנו לאיזשהו בניין נפלא בעבודת השם. דוד המלך מונה למלך על ישראל, והתפקיד שלו היה להחריץ זרעו של המלך, והדבר אני עושה זה לבנות את בית הבחירה. כי הגמרא אומרת מסכת סנהדרין דף כ', אומרת הגמרא, שלוש מצוות נסתברו ישראל בכניסתם לארץ. אחד המצוות למנות להם מלך, השני לבנות את להחריץ זרעו של המלך, והשלישי לבנות את בית הבחירה. המלך הראשון שהיה היה שאול המלך. שאול המלך, הקדוש ברוך הוא מינה אותו, עם ישראל ביקש לשים להם מלך, הקדוש ברוך הוא שולח את שמואל וממנה את שאול, ואחרי שהוא ממנה את שאול למלך, כידוע לכולם, פרשת אנחנו נקרא בשבת זכור, הוא נשלח להחריץ זרעו של עמלק, והוא לא החריץ זרעו של עמלק, השאיר את הגג והשאיר את הצאן, והקדוש ברוך הוא דחה אותו מן המלוכה. דחה אותו מן המלוכה ומינה את דוד המלך. מה יש דוד המלך עכשיו? הוא מונה למלך, צריך להחריץ זרעו של עמלק. בארץ ישראל יושבים שבעה עממים, אלה שבעה כוחות של טומאה שצריכים לעקור אותם מארץ ישראל. דוד המלך עושה את העבודה. עד שלא מנצחים את כל האויבים, אין בניין בית המקדש. כך אומרת התורה בספר דברים. והניח לכם מכל אויביכם מסביב, וישבתם בטח. מה ההמשך של זה? והיה המקום אשר יבחר השם אלוקיך בו, ושכן שמו שם. מתי? מתי שכולם, כל האויבים, הדברת אותם, ניצחת אותם, והכל שקט, עכשיו אתה יכול לבנות את בית המקדש. עד כאן, וכך היה אצל דוד.
דוד המלך הכניע את כל האויבים שלו, הוא קורא לנתן הנביא, ומה הוא אומר לו? הוא אומר, אני יושב בבית קונבנציונלי, ומה? הכי מניח לי מכל אויביי, כך הוא אומר, ויאמר המלך נתן הנביא, ראינה, אנוכי יושב, במה? בבית הרזים, וארון האלוקים יושב בתוך העירייה. אני יושב בבית נורמלי, וארון ברית השם יושב בתוך יריות? מה זה הדבר הזה? אומר, אני רוצה לבנות את בית המקדש. אני הולך לבנות. נתן הנביא אומר, לבריאות, אחד תזרו של המלך, אתה מלך, לעבודה. בא אליו הקדוש ברוך הוא נתן הנביא, ואומר לו, בבקשה, תלך לדוד המלך, ותגיד לו שלא הוא בונה את בית המקדש. אומר לו, מה דחוף עכשיו? אומר, תלך עוד הלילה, למה? דוד המלך הוא זריז, ומחר בבוקר זה יקרה פועלים, יתחיל לבנות. אתה לא חושב, זה דוד המלך, יש ועדה, וועדה בין משרדי, וועדה פריטטית, וועדת בניין ערים, מחר בבוקר הוא מתחיל לבנות, תלך תזיר אותו, הוא סכם יזכור פועלים, אתה גורם לו פסידה. יפה מאוד, הוא ניגש אליו ואומר לו, אתה לא בונה את בית המקדש. יפה מאוד. לאחר שהוא אומר לו את זה, ותכף אנחנו נראה את הסיבה, הוא אומר לו, אתה לא בונה את בית המקדש. בסדר גמור. דוד המלך מקבל את הדברים, והכל בסדר גמור. כתוב בחז"ל, בפסוק בנביא, כתוב במלאכים א' פרק ה', ששלמה המלך, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, שאחרי שאתה תמות, שלמה המלך בנך, הוא יבנה את בית המקדש, שלמה המלך שולח לחירה מלך צור שליחות. מה הוא אומר לו? אתה ידעת את דוד אבי, כי לא יכול לבנות בית לשם השם אלוקיו. למה? מפני המלחמה אשר סבבו. היה לו מלחמות, הוא לא יכול לבנות. את את השם אותם תחת כפות רגלי, עד שהקדוש ברוך הוא יכניע אותם תחת כפות רגלי, ואתה הניח השם אלוקיי לי מסביב, אין שטן ואין פגע רע, ואני עומד לבנות בית לשם השם אלוקיי. אומר המלבים, תשים לב, שלוש פעמים הופיע פה לשם השם. איפה? אתה ידעת את דוד עבדי, כי לא יכול לבנות בית לשם השם אלוקיו, אחד לשם, ואני עומד לבנות בית לשם השם אלוקיי, שוב פעם, ואומר לו שלמה בנך, אשר אתן תחתיך, על כיסך, הוא יבנה הבית לשמי, שלוש פעמים הופיע פה לשמי. שואל המלבים, תגיד, מה הסיפור? דוד המלך לא יכול לבנות לשם הקדוש ברוך הוא. דוד המלך לא יכול לבנות לשם הקדוש ברוך הוא, רק שלמה המלך. אומר המלבים תשובה נפלאה. ישנה בעיה לבן אדם שיש לו טובת הנאה ממשהו שיעשה אותו כלכולה לשם שמיים. מאוד קשה. למה? שבן אדם יש לו טובת הנאה ממשהו, תגיד לו, שמע, תעשה זה לשם שמיים. אפשר, אבל זה דבר נדיר שבן אדם מצליח לעשות את זה. מה טובת הנאה שיש לו? אומר, פשוט מאוד. באותו רגע הבטיח לו נתן הנביא, שבאותו רגע שהוא יבנה את בית המקדש, אין יותר אויבים. אין יותר אויבים. קדושת בית המקדש תכניע את כל האויבים עד הרבה. כולם יבואו לירושלים להקריב קורבנות. למה? כי ביתי בית תפילה ייקרא לכל העמים. בית המקדש זה המקום שממנו יצא כל האור לכל העולם כולו. אומר שלמה במלאכים א', כי יצא עמך למלחמה על אויבו בדרך אשר תשלחם, והתפללו אל השם דרך העיר אשר בחרת בה, והבית אשר בניתי לשמך. פירוש הדבר, הם עוברים שם ומתפללים ומנצחים את כל האויבים. הכוח של בית המקדש שכניע את כל האויבים. רבותיי, אומרים חז"ל במדרש אסתר רבה, אמר המן הרשע לאחשוורוש, תדע לך, כשהם באים למלחמה, נכנסים לתוך בית המקדש ומחשפים בתוכו, וכשהם יוצאים משם, הורגים ומחריבים את העולם. אפילו המן הרשע הגיע להכרה שהכוח של עם ישראל מגיע בית המקדוש. נו, נפלא ביותר. אומר המלבים, יוצא שמה? יוצא שהכוח, הכוח המרכזי שיש לעם ישראל בא מבית המקדש. דוד המלך שלחם מלחמות, שלמה לא לחם שום מלחמה, הניח השם מכל אויביו מסביב, שקט היה. אבל דוד המלך נלחם. אומר לו הנביא, תדע לך, ברגע שיהיה מקדש, אף אחד לא יבוא עליך למלחמה, תדביר את כולם ברגע אחד. מי לא רוצה מקדש? יש לו אינטרס. מה האינטרס? שיכניע את כל האויבים במלחמות, נפלא ביותר. זה נקרא, הוא אומר, שזה לא לשם השם. חסר כאן בלשם השם. למה חסר? כי יש לו טובת הנאה מזה. רבותיי, מאוד קשה לעשות עבודה כזאת לשם שמיים, דבר שיש לך טובת הנאה. יהודי גדולה יכולים לעשות את זה, אני לא יודע. לצום ביום כיפור, אין בעיה. למה אין בעיה? כי אתה צם, אתה צם, אין לך שום טובת הנאה מזה. אתה צם, אתה עושה זה לשם שמיים. גם חולה, רחמנא ליצלן, או יולדת, שצריכה לאכול ביום כיפור, יכולה לעשות זה לשם שמיים. כולם מתענים, והיא חייבת לאכול, זאת אומרת, גם אם אני אוכלת, זה לא בשבילי. בשביל מה? בשביל העובר, צריך חלב, זה לא בשבילי. אני הייתי יכולה לצום, אם היה לי כוח, הייתי צמה. חולה,
הוא נעשה חולה רק מזה שהוא לא צם. כולם רוצים לצום. איפה הבעיה? לאכול ולהגיד שזה לשם שמיים. לאכול. יש אנשים שיודעים לעשות את זה. הרב שטיימה אכל בשבת כזית פלוס ועוד חתיקה של כזית דג, וזה הכל. זה מה שהוא אכל בשבת. אולי עוד מרק. זה לשם שמיים, אין לו שום מנה. מה אתה אוכל מכזית? נפלא. הם קנו, הוא ואשתו, לחמנייה. אני חושב ששניהם ביחד לא גמרו לחמנייה. ברוך השם, אנחנו ברוך השם רק רואים את השקית של העשר, נותנים עינינו, ונעשה גל של עצמות. ברוך השם. לחמנייה אחת, זוג לא גמר ביחד. זוג. נו, זה המעלה. רב שטיימן זצ"ל שהגיע לסוף ימיו, הרופא אמר לו שצריך לאכול, יש יוגורט שנקרא ביו, משהו כזה, יש שם חיידקים, חיידקים בריאים, פריבויוטיקה משהו. אז הוא אמר לו, תלך לזה, תקנה לבן, יוגורט, ביו. אז אמר לו רב שטיימן ביידיש, הוא אומר, פינה ונאינציג יור און ביו, ונוך פינה וצוונציג און ביו. 95 שנה הסתדרתי בלי ביו, עוד 25 שנה בלי ביו, אחרי זה נראה. זהו. זה פירוש דבר, אדם שאוכל מה שנקרא לשם שמיים. לא מזמן הייתי בשמחה במפורט יוסף. זה שמחה בשבת. הייתי בשמחה. היה שם יהודי, ישבתי לידו, לא מכיר אותו אפילו. יהודי, ראה נשוא פנים. הגישו אוכל, אני כבר הייתי אחרי האוכל, אני באתי לשם. הגישו אוכל במפורט יוסף. הגישו בשר, מלצרים מאוד אדיבים. כן אדוני, מה אתה רוצה? הוא אומר, מכל דבר. מכל דבר. שמו לו שניצל, פרגיות וכזה בקר, ואורז ואפונה וגזר. יופי, הוא אוכל, ואני שומע שאומר, לשם קדושת השבת ולא להנעת גופי. טוב, הסתכלתי על הצלחת. רציתי לראות כמה זה לא להנעת גופו. ברוך השם, אחרי 2.5 דקות, הלכה השבת עם הנעת הגוף. הכל נגמר. הוא עוד ביקש שיביא לו צלחת של פרגויות, לא להנעת גופו. זאת אומרת, הוא כבר לא, רק בשביל הנשמה היתרה, הוא כבר מזמן היה גומר. אבל להיות נשמה, נראה לי נכנסו בו כמה נשמות באותו שבת. בן פורט יוסף. לאכול ככה בשפע, לומר, לא להנעת גופי, בעל מדרגה. טוב, נפלא ביותר. אומר לנו עמל במתידה לך. אמר שלמה, דוד לא יכול לבנות לשם השם. אם חסר משהו בלשמי, אין בית המקדש. בית המקדש יכול להיות רק מתי שעושים הכל לשם שמיים. זה מה שכתוב כאן. עם אלה הדברים, אני רוצה בשבילכם לעמוד דבר נפלא. פרשת משפטים קודמת לפרשת תרומה. קודם כל אומרת התורה, מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את המגזית, פרשת יתרו. הנה תחילת בניין המקדש. מזבח אבנים תעשה לי, עיקר בית המקדש על מה? על קורבנות, זה הדבר העיקרי, קורבנות, זה הדבר העיקרי. למה? אנחנו נאמר בעזרת השם אל הסדר, הוא בנה לנו את בית הבחירה, בשביל מה? לחפר על כל אבונותינו, איך מחפרים אבונות? קורבנות, מחפרים אבונות, הער הטוב הזה והלבנון, שמלבין חטאים של ישראל. מיד אחרי זה משפטים, נגמר משפטים, מתחיל תרומה, שואלים כל המפרשים, למה לא אמרת מעמד הר סיני, מזבח אבנים תעשה לי, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, למה משפטים? התשובה שכולם אומרים, הקדוש ברוך הוא אמר, תרומות למשכן, רק מה שעובר מסננת של פרשת משפטים. רק מה שעבר, שאין לך בעיה עם לעשוק שכר שכיר, ואין לך בעיה של שומרים, ואין לך בעיה של ארבע אבות נזיקים, שאתה נקי, אדם נקי, זה יכול להיכנס תרומה לבית המקדש. זה תרומה שיכול לבוא למשכן. אם ישנה בעיה הכי קטנה, אתה לא יכול להחליט אותו לבית המקדש, אתה לא יכול לבנות מזבח, אתה לא יכול לעשות כלום אם חסר לך משהו בקדושה של התרומה שאתה נותן. ואם חס וחלילה זה שרח של גזל, שרח של גזל, אתה לא יכול להחליט, כי הקדוש ברוך הוא שונא גזל בעולה, אומר הנביא ישעיהו. אומר הנביא מלאכי, והבאתם את הגזול ואת הפיסח ואת החולה והבאתם את המנחה, הארצה אותם מידכם, אמר השם, תביאו לי גזול, אתם חושבים שאני אקח מכם? מה אומרת התורה בפרשת ויקרא? אדם כי יקריב מכם עולה. מה זה אדם? למה אדם? אומר רש"י במקום, מה אדם הראשון? לא היה לו גזל? אף אתה אל תביא לי מן הגזל. זה המעלה הגדולה שישנה בתרומות שתורמים. רבותיי, אני רוצה לומר דבר שכותב המשך חוכמה. פחד אלוקים, אבל זה משך חוכמה. אומר המשך חוכמה בפרשת וישלח הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, קום עלה בית אל ושב שם ועשה מזבח. אומר המשך חוכמה, הקדוש ברוך הוא לא אמר לאף אחד לעשות לו מזבח. האדם היחידי שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות מזבח זה יעקב אבינו. תגידו, אברהם אבינו, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת ועלהו לעולה. אמר לו תולה, לא אמר לו לעשות מזבח. כאן כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב אבינו, קום עלה בית אל ועשה לי שם מזבח, אני רוצה מזבח.
שואל המשך חוכמה, למה? אומר המשך חוכמה, דבר נורא. יעקב אבינו היה זהיר באופן מיוחד מן הגזל. מיוחד. לא רק הוא, אבל יעקב הסתיין בדבר הזה. איפה הסתיין? אומר הספר שערי הורה, יעקב אבינו חזר על פחים קטנים. פחים קטנים, פרשת וישלח. למה הוא חזר על פחים קטנים? מה, בשביל מה? חזר על כוס חד פעמי. מי חוזר אחרי? אני יכול להיות היום כבר כן חוזרים, אבל לא יודע. בקיצור, חזר אחרי כוס חד פעמי. מה אתה חוזר אחרי חד פעמי? אומרים חזל ללמד אותך שצדיקים, אומרים חזל, חביב עליהם המונם יותר מגופם. למה? שהם זהירים מן הגזל. רבותיי, גזל זה לא חייב להיות דווקא גזל בממון. אם אתה חוסה מישהו עם מונית, אז זה גם כן גזל, כי בן אדם ניטה במונית, ואתה החלטת עכשיו לדבר עם ינקל וברל, ואתה חוסם את הדרך וכותח את הטלפון שלו, והוא ניטה במונית, בינתיים דופק לו המונה. זה גזל. גזל לא יכול להיות שוד מזוין. גזל יכול להיות בכל מיני פריטים. אתה אוכל, אתה הולך לקנות גרעינים לשבת, והחלטת לזכות את בעל החנות בסעודת המנים. ברוך השם, בורא מן המזונות, חוט, יכול להיות שאפשר המוציא לחם מן הארץ וישר לאכול בלי בעיות. מי נתן לך רשות לאכול את זה? אפילו אם המוכר נותן לך, הוא בעל הבית של החנות, הוא מוכר שם בכלל. מה אתה יכול לך? אתה יכול לטעום. אוכל 400 גרם קשיו כשהוא קונה 100 גרם גרעינים שחורים בשתי שקל. מה זה הדבר הזה? למה הוא שם את הדוכן קדימה? מה אתה רוצה, איפה יש לי את זה? על הראש שלו? מה אתה שואל? הוא שם את זה קדימה כדי שנטעם? הוא חושב רעיון טוב. אם כולם יבואו לטעום, זה כמו בדור המבול, שלקחו פחות משווה פרוט, וגרמו את כל הטורמוסים. זה הפטנט שלהם. רבותיי, גזל לא יכול להיות שוד מזוין. אנחנו נכשלים רחמנא ליצלן בכל דבר ודבר, על כל צעד ושעל. לכן אומר הקדוש ברוך הוא שונא גזל בעולה. אל תתרום תרומות אם יש לך עדיין גזל על הידיים. רבותיי, חז"ל הקדושים אומרים על הפוסוק, נקי כפיים ובר ליבו ואשר לא ינוסו לשוב נפשי ולא נשבע למרמה. אומרים חז"ל, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו? נקי כפיים, רבותיי, בלי שידבק לו כסף על הידיים. נקי כפיים. שואלים חז"ל, מי זה נקי כפיים? אומרים חז"ל, זה מוישה רבנו. מוישה רבנו נקרא נקי כפיים. מה אמר? לא חמור אחד מהם נסעתי ולא הראיתי, לא לקחתי מכם כלום. אברהם אבינו נקרא נקי כפיים. מה אמר? הרימותי ידי אל השם כלון קונה שמיים וארץ. אם ייקח, מחוד והצרוכנל, שום דבר. יעקב אבינו נקי כפיים. מה אומר יעקב אבינו? אנוכי החתנה מידי תבקשנה. 20 שנה בבית לבן. 20 שנה בבית לבן. הוא גומר, יוצא משם אחרי 20 שנה. לבן רץ אחריו. מה הוא אומר לו? בבקשה, אומר. בוא אומר, כי מששת את כל כלי, מה מצאת מכל כלי ביתך? בבקשה, אומר. תבדוק, אומר. הייתי אצלך 20 שנה, יש פה 50 מזוודות, תפתח. אם אתה מוצא שם מוצץ אחד, סכין אחד, מזלג אחד, צעצוע אחד, בבקשה תפתח. אומר המדרש, מי גר אצל חמיב? חמיב, לא 20 שנה, שבוע. שבועיים אתה גר, לא ילד לא מכניס צעצוע בתוכו, לא נופל מוצץ בתוכו. אתה נוסע לבית מלון, לא נכנס מגבת בלי כוונה. יעקב אבינו, רבותיי, יעקב אבינו בבית לבן 20 שנה, לא נכנס מזלג. לפני שבועיים, הבת שלי הייתה אצלי בשבת, מוצאי שבת, אני חוזר בשיעור 10:15, מחפש את הטלפון, הביתי, מחפש אותו, פחדתי מהאזנות, אני יודע, בטלפון, כל המאזינים, לא יודע, מה אתה, תוכנה של סקסוס, אני יודע, איך קוראים לזה? ייכנס לי לטלפון, מי יודע, אני מסתובב את השיעורים בקבלה, יתחילו להביא מלאכים לפה, לא? אמרתי, נדבר בטלפון קווי, אני מחפש את הטלפון, לא מוצא. ימין, השמאלה, הפכתי, זכרתי לשבת, בערב שבת, שמתי אותו במקום, איפה הוא נמצא? לא מוצאים. אמרתי, לא מוצאים, נלך לחנות יום ראשון, נקנה חדש, כפרת עוונות. בסדר גמור. באחד בלילה מתקשרת הבת שלו, אומר, אבא, אתה מחפש את הטלפון? אמרתי, כבר לא. איפה הטלפון? אומר, הנכד שלך, שיהיה בריא, דחף את זה מתחת לעגלה, ושם על זה את הילקוט שלו, עם הסיפורים לשבת, ושם זה ניצח. עכשיו פירקתי את הגלה, מצאתי את הטלפון. אמרתי לה, אם מתקשרים בעלי חובות, תרימי ותגידי שאת משלמת. נגמר הסיפור, אז לא יכולה לקחת לי את הטלפון, ננהל את זה ככה, יפה מאוד. שבת אחת הלך הטלפון. שבת אחת, תראה מה זה. 20 שנה בבית לבן, הוא לא מוצא, לא מוצאת, ולא מזלג, ולא חד פעמי, כלום לא. נקי כפיים זה יעקב אבינו, אומר המשך חוכמה. אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, קום עלה בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח להשם. אתה יכול לבנות מזבח. למה? כי אתה אין לך שקל שלו שלך על הידיים. אתה יכול לבנות מזבח לקדוש ברוך הוא. למדנו מכאן, רבותיי, שכדי לבנות את המשכן צריכים לעבור את המסננת של פרשת משפטים. פרשת משפטים היא המסננת, על ידי זה אדם כי יקריב, מה אדם לא גזל אף אתה לא תגזול.
עם אלה הדברים אני רוצה ברשותכם ללמוד שורה אחת בדברי בעל התורים בפרשה, ומזה להגיע ליסוד נפלא ביותר. בעל התורים בפרשה, שהתורה מדברת איתנו על בגדי הכהן, אומר כאן בעל התורים, ועשו את האפוד, זהב, תכלת וארגמן, תולעת שני ושש מוזר מעשה חושב. שתי כתפות חוברות יהיה לו, אל חשב, אל שני קצותיו וחובר. כותב בעל התורים, אל שני ג' במסורה. אל שני קצותיו, אחד, ואידך, לך לאות, אשר יבוא אל שני בניך, הכוונה לאלי, ועוד חוץ מזה, ויתן אל שני בניו, מזה בנעמן. אומר בעל התורים במקום, בני אלי היו מבזים את הכהונה, שנאמר בה אל שני, לקח לאנשו ונהרגו, אבל נעמן היה מכבדה, כשביקש אדמה לעשות מזבח, נתקרב תחת כנפי השכינה, ומבני בניו למדו תורה ברבים. שמעתם? זה הסיפור שמופיע כאן אל שני. אני רוצה לספר סיפור. הסיפור הזה נמצא בהפטרה, דברי נובי, הפטרה מלוכים על נאמן. הפטרה פרשת תזריע. נאמן היה שר צבא של מלך הרם. מה קרה? היה מלחמה עם אחיו מלך ישראל. במלחמה הזאת, אדון נאמן משך את הקשת לתומו. משך קשת לתומו. הוא לא התכוון בכלל, אחיו בא להילחם, הוא לא ראה את אחיו, אבל הוא משך את הקשת, טק, הלך לו, ישר בתוך הלב של אחיו, הרג אותו. ברוך השם, הטור ניצחון, הרגת אותו, וואו, איזה יופי, ברוך השם, כל הכבוד, הרגת. נו, לקחו אותו על הכתפיים, הנה, הנאמן, מלך ישראל, הכל בסדר יום. למעשה, זה כדור טועה, קוראים לזה בעברית, נכון? תם ירה, היו מקימים היום ועדת חקירה. איך יצא לו הכדור הזה? אבל הוא יצא כדור, ברוך השם יצא והרג אותו. באותו רגע שהוא נהיה מלך ישראל, וכולם אמרו לו, או נעמה, כל הכבוד, איך הכנסת יצר בתוך הלב שלו, הרג, כל הכבוד. התנפח לו, ברוך השם, הוא נהיה בלגי וגדול, הוא נהיה בלגי והוא קיבל צרעת. חזל, צרעת, אחד הדברים שמקבלים עליה צרעת, מה זה? גסות הרוח. גסות הרוח מקבלים צרעת, קיבל צרעת. צרעת זה מגרד. הוא חוזר, מתגרד, יושב בישיבות מתכן, מתגרד, ישיבות ממשלה, מתגרד, כל הזמן מתגרד. הלך לרופא אחד, אמר לו, תמרח טבע קוטן. הלך לשני, אמר לו, תמרח דרמלר. זה אמר לו, תמרח דבש דבורים. אחד נתן לו דבש אחר. קיצור, כל אחד תקע לו משהו, וככל שתקעו לו, קיבל יותר שלפוחיות, ועוד יותר התגרד. השם מרח, אם אתם יודעים מה זה, אדם מתגרד ואוצר ביטחון. דבר נורא. בקיצור, מספר הנביא שהם לקחו איתם בשבי ילדה יהודיה. ילדה לא יהודיה. היות לקחו ילדה יהודיה קטנה, מה עשו? הכניסו אותה לבית של נאמן. בדקו שהיא לא מרגלת, היום כל שר ביטחון יש לו איזה מרגל בבית. בדקו שהיא לא מרגלת והכניסו אותה הביתה, יפה מאוד. הילדה רואה שהבעל הבית מתגרד כל הזמן. תרד, היא צריכה גם לשטוף את הבגדים של הגרדת הזאת. בקיצור, אמרה לאשתו, תשמעי, יש בארץ ישראל נביא, בשומרון, תלכו אליו, ירפא אתכם. באמת, כן, שומרון, נביא, ירפא אתכם מהחולי. יפה מאוד. הוא רץ לאדון מלך הרם, ואומר למלך הרם, תשמע, שמעתי מילדה שנמצאת אצלנו בבית, שבישראל יש מומחה נביא בשומרון, הוא יודע לרפא צרה. בבקשה, תשלח לי מכתב למלך ישראל, שהוא הבן של מלך אחיו שהוא הרג, תשלח לו מכתב שבבקשה ידאג שהנביא ירפא אותי. יפה מאוד. מקבל, מלך ישראל מקבל את המכתב, עם המכתב ביחד הוא שלח לו גם מתנות, אפשר לומר זה יפה, שלח לו 10 כיכרי כסף ו-6,000 זהב ו-10 חליפות. טוב, לא יודע למה 10 חליפות, מה יש לו לעשות עם 10 חליפות, שלח לו ככה, יפה. ויבא הספר אל מלך ישראל אמור, ואתה כבוא הספר הזה אליך, הנה שלחתי אליך את נעמן עבדי ואספתו מצרעתו. אתה צריך לדאוג שהוא יהיה בריא. יפה מאוד. הוא מקבל את המכתב הזה, ויקרא מלך ישראל את הספר, ויקרא בגדיו, ויאמר האלוקים אני להמית ולהחיות, כי זה שולח אליי לאסוף איש מצרעתו? מה? אני יודע לרפות חולים? מצורע חשוב כמת. אני יודע להמית ולהחיות? מה הוא שולח לי? בן אדם תרפא אותו. מה אני יודע לרפות אנשים? הרפואה, גם הרפואה הקונבנציונלית אין לה פתרון לכל דבר. אני יודע לרפות את זה? לא יודע מה לעשות. קיצור, אמר המלך מלך ישראל, תדעו לכם, מתענהו לי. הוא מחפש מה שנקרא
לפתור במלחמה, הוא רוצה מלחמה. איך יתחיל מלחמה? תשלח אותו, תרפא או לא תרפא אותו, אני אטפל בך. נו, מה איך יכול לטפל בו, מה לעשות? כמו פוטין וזה, קוראים לו שמה, ואוקראינה, כל המלחמות האלה. מישהו אמר לי, בגלל שכל המלחמה של פוטין, כי הוא רוצה להגיע לראש השנה לאומן. אני לא יודע אם זה נכון או לא. טוב, בכל אופן, מה שלמדנו כאן יסוד אחד. מה הוא רוצה? הוא אומר, הוא רוצה מלחמה, זה מה שהוא רוצה. רוצה מלחמה, אמר, תרפא אותו מצרת. מה אני יכול לרפות מצרת? מה אתה רוצה מהחיים שלי? בקיצור, מה קורה כתוצאה מזה? והיא כשמוע, המלך קרא את הבגדים שלו. אלישע שמע שהמלך קרא את הבגדים. שואל, מה קרה, אדוני המלך, מה פתאום קראת את הבגדים? הוא אומר, תשמע, הגיע לנאמן צרת, זה שהרג את אבא שלי, נאמן שר הצבא, קיבל צרת, הוא רוצה שאני רפא אותו, אני יכול לרפא אותו? זה מלחמה, מה אתה לא מבין, זה מלחמה, זה ברית נאטו, מתחיל פה מלחמה, זה סיפור. אמר לו, יבוא נא אליי וידע כי יש נביא בישראל, תביא אותו אצלי, אני אטפל בו. יפה מאוד. ויבוא נאמן בסוסיו ברכבו ויעמוד פתח הבית אלישע. מגיע נאמן עם כל המשלחת, זה לא שר ביטחון קטן, זה שר ביטחון של הרם, סוסים וקרקרות ומצב ומשמרה קדימה ואחורה, כל קוז'ה כזה כחול, כל המכוניות קדימה ואחורה, מגיעים לרחוב רשב"ם 23, מחנים את הסוסים, מחכים שהנביא יצא. אומרים לנביא, הנביא אלישע נמצא פה, שר הביטחון של הרם, זה, יש לו צרה. הוא שולח את גיא חזי, הוא אומר, לך תגיד לו שילך לירדן ויתבול 7 פעמים. יוצא גיא חזי החוץ, הוא אומר, אתה שר הביטחון? אומר, כן, זה אני. אתה לא רואה שאני מתגרד? מה אתה שואל, זה אני? כן, זה אני. אומר, הרב אמר שתיסע לירדן, תתבול 7 פעמים, תחזור. מה אומר? באתי עד לפה כדי שישלחת לירדן לתבול? ויקצוף נאמן וילך ויומר, הנה אמרתי, אליי יצא יצא. שר ביטחון מגיע, לא יצא לכבודו. מה קרה לך? מה, אין לי כבוד? אני שר ביטחון, מה? וחוץ מזה, ועמד וקרא בשם השם אלוקה, ויגיד, השם אלוקים ירפא אותך בעזרת השם, קוראים לך נאמן בן מה ירפא אותך, והניף ידו אל המקום, ישים על היד על הראש, יגיד יברך לך, ויעשה משהו, וחוץ מזה יגיד, תיקח ראש לתרנגול הודו, תבשל אותו עם קישואים מלמעלה ודלעת מלמטה, יצא לך משחה, תמרח אותה 3 פעמים ביום, ותהיה כמו חדש. מה אומר לי לטבול בירדן? מה קרה? הכל בסדר. הלא טוב אמנה ופרפר נערות דמשק מכל מימי ישראל. שולח אותי לירדן. מה כל הירדן הזה? כמה הגודל שלו? 4 מטר? אמנה ופרפר בחייך ניאגרה פולס, אתה יודע כמה מים? מה יש פה בכלל? הוא שולח אותי לירדן? חסר לנו נערות שם בסוריה? חסר בדמשק נערות? מה שולח אותי פה לירדן? אירוע היסטורי ירדן? ברוך השם, מה? תגיד, תטבול במים, במקום שיש הכי הרבה מים, על הירדן. טוב, הוא מאוד כעס, מאוד נעלב. סוף סוף בא מישהו, השפיל אותו כמו שצריך. עד עכשיו היה מנופח כמו תבס. בא אחד אומר לו, אבא לי, תרד למטה לירדן ותטבול. והקשו עבדיו וידברו אליו ויאמרו, אבי, דבר גדול דיבר הנביא אליך. מה אתה רוצה? מה לך לטבול? מה יכול להיות? לא יועיל, לא יזיק. מה, תטבול, לא ילך, תלך הביתה, מה קרה? טוב, וירד ויטבול בירדן 7 פעמים. שואלים המפרשים שם בנביא, למה כתוב וירד? למה וירד? חזל, זה מה שהוא רצה. תתכופף טיפה, תשפיל את עצמך. לא תלך ככה, כמו זה, אני טובל. תלך, תוריד את הראש שלך בפנים. ויטבול 7 פעמים, למה אמר לו 7? כנגד 7 מצוות בני נוח. לא לטבול ככה עם האצבע, טיק, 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 טיק. תוריד ככה, תעלה, תוריד 7 פעמים. תרגיש את עצמך טובל בתוך המים. כמו שכתוב שהתפילה זה כמו תינוק שנולד. אתה אדם שנכנס בתוך מים, הוא נכנס לסכנת מוות. כתוב שכל העניין של תפילה במקווה זה חזרה לנקודת ההתחלה. אתה חוזר לנקודת ההתחלה, תטבול, הוא אומר, תחזור 7 פעמים. טובל וישב בשרו כבשר נער קטון ויתהר. חזר בחזרה כמו חדש, מהניילונים, ישר, בלי שום פצע, בשר של תינוק עם רוטב של דוקטור פישר. ברוך השם. יפה, חדש, ברוך השם, כמו חדש, יפה מאוד. וישב אלישע אלוקים יחו בכל מחנהו. עכשיו הוא בא כמו חדש, ויעמוד לפניו, עכשיו הוא כבר קיבל אותו, ויאמר, הנה נא ידעתי, כי אין אלוקים בכל הארץ, כי בישראל. ואתה קח נא ברכה מאת עבדיך. אני רוצה לשלם לך, כבוד הרב, 2,000 שקל כל רופא אור, הייתי 50 ביקורים, 100,000 שקל על היד עכשיו, בוא נעביר לך. אשר עמדתי לפניו, אם אקח, אני נשבע
שאני לא אקח כלום. כמו אברהם אבינו, הרימות יעדי אל השם כליון קונה שמיים וארץ, אם ייקח מחוץ ועצרוך נעל. ויפצר בו, הוא ניסה עוד פעם, וימהן, לא רוצה לקחת. ואז בא נאמן מבקש בקשה. ויאמר נאמן ולא יותנה לעבדך מסע צמד פרדים אדמה, כי לא יעשה עוד עבדך עולה וזבח לאלוהים אחרים, כי אם להשם. אומר נאמן, אני גמרתי עם עבודה זרה. אני עכשיו מקריב קורבנות רק לקדוש ברוך הוא. יש לי בקשה אחת. אני רוצה לקחת שני בלות עם חול לארם. שתי בלות. תן לי רשות בקשה לקחת שתי בלות לארם. למה? אני הולך לעשות מזבח אדמה. מזבח אדמה. אז אני אבקש רשות לקחת שתי בלות עם אדמה. יפה מאוד. מה קרה? מה אתה צריך בעלות? הולך להקים מזבח. אז מה הבעיה? אין חול בארם? אומרים המפרשים בנביא, אמר נאמן, יש גם מים בדמשק, יש גם אמנה ופרפר בדמשק, אבל מים אמנה ופרפר בדמשק לא עובד. מה עובד? ירדן עובד. למה ירדן עובד? למה? כי זה ארץ ישראל. קדושת ארץ ישראל עם כפיפות של ארץ ישראל. ארץ כנען שמכניעים את עצמך, וירד ויתבול בירדן, שאתה מכניע את עצמך. ההכנעה הזאת שאתה מכניע את עצמך, היא זאת שתביא לך, היא זאת שתביא בצירוף המים של ארץ ישראל. אמר נאמן, יוצא שבארץ ישראל יש קדושה, זה לא סתם ככה ירדן, מצאת המים. אמנה ופרפר זה יותר מים, אבל מה? הקדושה של ארץ ישראל, זה הדבר העיקרי. אני הולך לבנות מזבח, אני יכול לקחת חול גם מדמשק, אני יכול לקחת חול מארם. אני רוצה חול מארץ ישראל. חול מארץ ישראל יש בו קדושה? כן, יש בו קדושה. כתוב ביורדה שהקוברים אנשים בחוץ לארץ נוהגים לשים להם חול מארץ ישראל, שנאמר וכיפר אדמתו עמו. בגמורה במגילה אומרת שלקחו חול מארץ ישראל ובנו בית כנסת בנהרדוי, כך אומרת הגמורה במגילה. יש עניין בחול מארץ ישראל. אומר נאמן, אני רוצה חול מארץ ישראל. בסדר גמור, שואל הרד"ק שאלה נכונה. תגיד, הוא אומר, מה הסיפור? חול זה הפקר. מה אתה מבקש רשות על חול? חול עולה כסף? חול זה הפקר. אתה רוצה, תלך עכשיו, לא יודע, לך את רחוב תל אביב, אולי חולדאי שם, אבל לך למקומות שמה שנקרא הפקר, בין אשדוד לבין רמת, קוראים לזה, בין אשדוד לבין ראשון לציון, תמלא לך כמה בלות שאתה רוצה, ותיסע לחיים טובים או שלום, כך בכביש 6, תמלא כמה בלות של חול ותיקח. מה הסיפור שלך? מה אתה מבקש רשות? כותב הרד"ק, אתה יודע למה? אמר, אני פוחד שאם חס וחלילה יש כאן פירור של גזל, כל המזבח הזה לא שווה. אם אני הולך לבנות מזבח לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שונא גזל בעולה. הקדוש ברוך הוא רוצה שמה? שהכל יהיה נקי בלי שום שרח של מחשבה, שום שרח של משהו לא בסדר. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שהכל יהיה בסדר מההתחלה, אני לא יכול להביא מזבח שיש בו משהו גזול. זה לא יתקבל. ולכן אומר כאן בעל הטורים, אתה יודע מה הזכות שלו, של נאמן, אומר לנו בעל הטורים, תדע לך שנאמר שלוש פעמים המילה שני, אחד לגבי הכהנים כאן, השני לשני בני אלי שמתו, נאמן שכיבד את הקדוש ברוך הוא, שמה? שביקש אדמה לעשות מזבח, נתקרב תחת השכינה, ומבני בניו למדו תורה בבני ברק. עד כאן הדברים שמופיעים בבעל הטורים. למדנו מכאן שגוי, גוי, גוי כמו נאמן מצליח להבין שמה, שאם חס וחלילה יש משהו גנוב, משהו קטן הכי גנוב, מה? אז אי אפשר בכלל לעשות את המזבח. רבותיי, אלה הדברים, אני רוצה בשבילכם להגיע עוד כמה דקות, להגיע אל הליבה של הדברים. דוד המלך, חס וחלילה, לא מדבר על דוד המלך, עם ראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם, מה לנו לדבר על דוד המלך? דוד המלך לא בנה את בית המקדש. כשהקדוש ברוך הוא אמר לנתן אבי, הוא לא בונה, הוא לא אמר לו למה. כששולח, שלמה המלך שולח לחירם, מה הוא אומר לו? היה הרבה מלחמות, הוא לא הצליח לעשות. בחז"ל הקדושים כתוב על פסוק שמופיע בדברי היומים, שדוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, אתה לא תבנה את בית המקדש. למה? כי דמים רבים שפכת ארצה לפניי. כך הוא אמר לו. אמר זה, מה? אני שפכתי דמים רבים? אני עשיתי משהו שלא על פי הלכה? שראה אותו שמואל הנביא כשהוא בא למשוך אותו למלך. מה הוא ראה? אדמוני. אמר, וואו, זה שופך דמים. אמר הקדוש ברוך הוא, לא, הוא לא שייך לעשיו שהיה אדמוני. הוא אדמוני עם יפה עיניים. אין עיניים אל הסנהדרין, שנאמר עם עיני העדה. כל דבר שהוא יעשה, יעשה על פי סנהדרין. אז מה אתה אומר, שפכתי דם?
אומר לקדוש ברוך הוא, לא שפכת דם. כל הקורבנות שהקרבת, כל הדמם ששפכת, היו לפניי כקורבן. שנאמר, כי דמים רבים שפכת ארצה לפניי, ואין לפניי אלא קורבן. שנאמר, ושחטת את בן הבקר לפני השם. אמר לו דוד לקדוש ברוך הוא, אז דמם לא יכול לבנות בבית המקדש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כי אם אתה בונה אותו, הוא קיים לנצח ואינו חרב. גמרא בסוטה דף ט', כל מעשיהם של דוד המלך ומשה רבינו נשאר קיים לנצח. אם אתה תבנה את בית המקדש, אי אפשר היה להחריב אותו. אומר דוד, מצוין, אי אפשר היה להחריב אותו. הקדוש ברוך הוא, לא. יבואו ימים שעם ישראל יכעיס אותי, ואז מה? אני אחלה את זעמי על עצים ואבנים, כמו שאומרת הגמרא, ולא על עם ישראל. אם אתה תבנה אותו, אני לא אוכל לחלות את זעמי על בית המקדש, ואז עמי ילך חלילה על עם ישראל. לא כדאי! לא כדאי שתבנה את בית המקדש. יפה מאוד, זה דמים רבים שפכת לפניי. בא יערות דבש ושואל, מה זאת אומרת דם לרוב שפכת? איפה הוא שפך דם? רבותיי, היסוד הגדול שמדובר על שפיכת דם מופיע במדרש. המדרש נמצא על פסוק בדברי היומים. אומר דוד המלך, ואני בעוני הכינותי לבית השם זהב כיכרים 100,000 וכסף 1,000 כיכרים, ולנחושת ולברזל אין משקל. דוד המלך אומר, ואני בעוני כשהייתי אני, הכנתי לבית המקדש, מה? זהב כיכרים 100,000. שמעתם מושגים? וכסף 1,000 כיכרים, ולנחושת ולברזל אין משקל. שואל שם היערות דבש, שואל התפארת יונתן, אומר, אני לא מבין, מי צריך ברזל? הרי לא נכנס ברזל לבית המקדש בכלל, מה הוא הכין? אני לא נכנס לשאלה הזאת. מה זה בעוני? בעוני. שואל המדרש, ילקוט שמעוני במלוכים. ועוני? שואל המדרש במילקו שימוני ברות, בעוני? איזה אני מכיל 1,000 כיכרות של כסף וזהב? מי העני הזה? ראיתי היום ירושלמי בפה. ירושלמי בפה, בחיים לא ראיתי את זה. ירושלמי בפה. אומרי, ואני בעוני הכינותי לבית השם, שואל הירושלמי, וכי אני יכול להקדיש כאלה כספים? אלא שהיה דוד מתענה בתעניות ומקדיש את כל צעודתיו לשמיים. שמעתם ואני בעוני. דוד המלך אמר, אני לא אוכל. סעודת שלמה בשעתו, מלך, מלך אוכל. הוא אומר, לא רוצה לאכול. תן לי בבקשה שתי מציאות, לא רוצה לאכול. תן לי בבקשה פרוסת לחם. מנה עולה, 500 שקל, מנת גורמה, קודש לבית המקדש. ואני בעוני, אומר הירושלמי בפה, התעניתי תעניות, ואת הכסף של התעניות תרמתי לבית המקדש. תירוץ אחד. תירוץ שני, אומר במדרש, לא. דוד המלך, בשעה שהרג את גוליאת, הרג את גוליאת, ידוע לכולם, זרק עליו אבן והרג אותו. לקח 5 חוקי אבנים ואמר, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד, נהיו אחד, והרג אותו. כשהוא הרג אותו, הוא חזר עטור ניצחון, כל בנות ישראל, כתוב בחז"ל, זרקו עליו תכשיטים. זרקו עליו תכשיטים, פעם היה מינה כזה, גם אצל יוסף הצדיק, כשהיה במרכבת המשנה, גם זרקו עליו, מזה הוא הכיר את אסנת, לקח את הפתק, אז הכל זרקו תכשיטים. היום חוזרים עטורי ניצחון ממלחמה, מה שולחים, מה זורקים? אורז, במבה, דבר שלא מגיע אליך בכלל. נופל הבמבה, הם אוכלים על המקום. רק עושים כאילו הם זורקים סביונים וקלניות. פעם היו זורקים תכשיטים, תכשיטים זורקים. אומר דוד המלך, אני לא רוצה ליהנות מזה. בבקשה, תאספו הכל, והכל קודש לבית המקדש. בדקו כמה יש שמה, היה שמה זהב כיכרים 100,000, וכסף 1,000 כיכרים. דוד המלך אומר, אני לא רוצה ליהנות מזה. למה לא רוצה ליהנות מזה? כי אם אני אהנה מזה, אולי אי אפשר לבנות מזה את בית המקדש. למה? כי אם הקדוש ברוך הוא אמר שמה שבונה דוד, אין לו, לא יכול להיחרב. אם ייכנס הזהב שלי בפנים, אז מה? אז זה נקרא שדוד המלך תרם. אם דוד המלך תרם, אז בית המקדש לא יחרב. אם בית המקדש לא יחרב, אז מה יהיה? אז לא יבוא על עם ישראל. אמר, זה לא שלי בכלל. זה לא שלי, לא הגיע אליי. אם לקחתי את זה ונתתי את זה תרומה, אז הוא אומר, זה היה שלי ותרמתי. אומר, לא, לא, זה לא שלי. הכל לבית המקדש, לא נוגע, לא, לא זכיתי בזה בכלל. זרקו את זה, לא זכיתי. זרקתי, זרקו את זה עליי, הכל הוא הקדיש. יפה מאוד. אז מה הסיפור? אז איפה דם לרוב שפכת? יש לו כסף וזה, מה זה רוב שפכת? אומר ילקוט שמעוני במלוכים. אומר לנו, דע לך. ומי שדורש את הסיפור לגנאי, הגיע רעב בימי דוד 3 שנים. וכמה תסבריות היו לו לדוד צבורים מכסף וזהב. הכסף וזהב היה שלו, הוא הקדיש את זה לבית המקדש. ומה היה? היה מתקין הכל לבית המקדש. והיה צריך להוציא ולהחיות בו את הנפשות, ולא עשה כן.
אמר לה הקדוש ברוך הוא, בניי מתים מרעב, ואתה צובר ממון לבית המקדש? לא רוצה ליהנות מהכסף הזה. אתה שפכת דם. מופיע בירושלמי, מופיע, אומר הירושלמי בפיה, רבי חמא ורבי חנינא ורבי הושעיה היו מטיילים בבתי כנסיות שבלוד. אמר לו רבי חייא, אמר לו רבי חייא ברב חנינא לרבי הושעיה, ראה כמה ממון שיקו אבותיי כאן בבית שהיו בונים בבתי כנסיות האלו. ממאות שלהם, לקחו כסף, בנו בתי כנסיות מפוארים. והרבה מאות נתנו עד שבנו את אלה. אמר לו רבי הושעיה, כמה נפשות שיקו אבותיך כאן בקירות. מה אתה מספר לי, שאבותיך נתנו מיליון שקל לבית כנסת? את הכסף הזה צריך לקחת לתת לעניים. עניים סובלים, אין להם מה לאכול, מה אתה בונה בתי כנסיות של פאר? תן את הכסף לעניים. יותר טוב ליתן להם את המאות האלה לומדי תורה. שאם יהיה יותר כסף, יהיה יותר לומדי תורה, יותר טוב מבתי כנסיות מפוארים. מה אתה משקיע מיליונים, הוא אומר לו. השקיעו אבותיך, מה אתה מתגאה? אבותיך השקיעו מיליונים בתי כנסיות? קח את הכסף הזה, תיתן לעניים. תן לי יותר אברכי כוללים שנחנקים תחת החרב של הממשלה הזאת. קח את הכסף הזה, תן את זה לפרנסת לומדי תורה. עד כאן דברי הירושלמי. אומר הקדוש ברוך הוא, דוד המלך, אתה, היה לך כסף, היה רעב 3 שנים, לא נתת להם לאכול, לא רוצה להשתמש בכסף הזה. אומר את הגמרא, ברכות דף ג', אומר את הגמרא, ומביא את זה התפארת, מביא את זה רבי יונתן אייבשיץ, יערות דבש. הגמרא בברוכס דף ג' אומרת, שבימי דוד המלך, באו אליו חכמי ישראל ואמרו לו, עמך ישראל צריכים פרנסה. מה הוא אמר להם? לכו והתפרנסו. זה מזה, אמרו לו, אדוננו המלך, אין הקומץ משביע את הארי ואין הבור מתמלא מחולייתו. לא מספיק. מה אמר להם? לכו, פשטו ידיכם בגדוד, תצאו למלחמות. והלכו למלחמות ולקחו לאויבים, ונפלו שם החיילים. הלכו למלחמות עם האויבים כדי לקחת מהם כסף. אומר היערות דבש, בזמן הזה הוא צריך לתת להם, להוציא את הכסף ולתת שלא יצאו למלחמות. והיות והוא לא נתן להם את זה, ושלח אותם למלחמות, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא תקבל, לא ייקח מזה שום דבר. למה? דם לרוב שפכת. למה שלחת אותם לשם? כך אומר יערות דבש. אומר רבי יד יוסף לרבי יוסף צרפתי בפרשת משפוטים, הוא אומר, לא זה הסיפור. דוד המלך לא ידע שמה שכתוב ברמב״ם להלכה במטריש סנהדרין, אם בני העיר אספו כסף לבניין בית כנסת, ובא למניין ממוני לתת פדיון שבויים, לא בונים את בית הכנסת. לוקחים את הכסף, נותנים לפדיון שבויים, נותנים לצדקה. אז מה הסיפור? את זה לא ידע דוד המלך? מה נעשה פה? כך הוא שואל. אומר הירות ואש, אומר השיחה יד יוסף, ודאי שידע. הוא ידע, ודאי שידע שזאת הלכה. נו, אז מה היה הוויכוח? הוויכוח אומר דבר אחד. דוד המלך היה לו ויכוח עם סנהדרין. מה הוויכוח עם סנהדרין? רוב הסנהדרין אמרו לו למכור את התכשיטים. דוד המלך אמר, דין בית מקדוש זה לא דין בית כנסת. וסנהדרין אמרו לו, לא ככה. ומה היה צריך להיות הלכה? אומר רבי יוסף צרפתי, אחרי רבים להטות. אם חכמי ישראל אומרים לך למכור, למרות שאתה חושב שזה בית המקדוש, היית צריך להכניע אותם. דומה למה? אומר רבי יוסף צרפתי, כמו רבי יהושע בתנורו של הכנאי, רבי יהושע ורבי לזר, שרבי לזר אמר, הביא להם ראיה מפה, והביא להם ראיה מעמת המים, ומחרובים, ומכותב את המדרש. יצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי לזר? עמד רבי יהושע על הרגל, ומה אמר? הלכה איתנו, אנחנו הרוב, הלכה איתנו. פירוש הדבר, אם חכמי ישראל באים אליך, ואומרים לך, תמכור את התכשיטים, כדי שעם ישראל יהיה להם פרנסה, אפילו ששמת את זה לבית המקדוש, צריך לתת את זה לעם ישראל. אלה הדברים שאומר רבי יוסף צרפתי. רבותיי, למדנו מכאן, מה העניין של התחלה? מה זה התחלה כשמתחילים דבר? מביאים קרשים למשכן, צריכים להביא את הקרשים מאיפה? מהאוהל של אברהם אבינו. למה? שהכל יהיה בקדושה מההתחלה, וככל שהקדושה מתחילה קודם, ככה השפעה לזה אחר כך. רבותיי, בואו נסיים רק בדבר אחד. בספר המאור שבתורה, הוא שואל שאלה מאוד יפה. כתוב, בנובי ביוינו, קוראים ביום כיפור אחרי צהריים, קוראים על הנביא יונה. הקדוש ברוך הוא שולח את יונה ללכת לנינווה ולקרוא לה לחזור בתשובה. רבותיי, יש עוד כמה עמים שלא התנהגו בצורה נפלאה, בלשון המעטה. הקדוש ברוך הוא לא שלח אליהם נביא ואומר, בבקשה, אינדונזיה, אתם צריכים לחזור בתשובה, אחרת אני הופך אתכם. זימבבואה, אם אתם לא יודעים, אני הולך להפוך אתכם. שומעים נביא, יונה הנביא, בורח מהקדוש ברוך הוא,
והוא שולח אליו נביא, נביא לאיפה, ללכת לנינווה, קום, קרא, נינווה, העיר הגדולה, תחזיר אותם בתשובה. יונה לא רוצה ללכת. למה? הוא פחד שם איזה קטרוג על עם ישראל, נכנס לתוך ספינה, וברח מיפו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרקיד את הספינה, רקדה עם כל הפועלים שהיו בפנים, ומדג לדגה, ויעקב ברוך השם. ומה קרה בסוף? הוא נכנס לתוך הדג, והדג הזה לקח אותו עד נינווה, ומה עשה שמה? פו, עשה ככה הדג, ופתאום יונה נוחת שמה על החוף. כולם מסתכלים, הגיע חייזר. יונה, מאיפה בא? היה פה תנין, יצא החוצה. יפה מאוד. אומרים חזל, מזה לבד התחזק קידוש שם שמיים. למה? כל הימאים שהיו שם מחכה, תפסו דגים, אמרו מיד, לא, תשאל מה היה, הגיע לפה דג, אתה, יצא לו קורונה החוצה, יצא. קפץ החוצה בן אדם, לא תאמין, מראה עיניך, לא היה מצלמות, לא צילמו, יצא נביא, איזה קידוש שם שמיים, הגיעו מיד כל התנאים, סליחה אדוני, איך בא, אתה אומר, באתי עם אוניית צוללת, מלפני המחירות של פרשת הצוללות, זה צוללת מיוחדת שהקדוש ברוך הוא שלח לי, והביא אותי לנינווה, ברוך השם, הוא אומר, קום קרא נינווה העיר הגדולה, בעוד 40 יום נינווה נהפכת, אומרים חזל עד הרבה, מזה שבא דג והביא אותו, היה יותר קידוש שם שמיים, כי אם היה יורד עם האונייה, מגיע לנינווה, יורד כמו שכולם יורדים מהאונייה עם המזוודה, מי נביא, מה נביא, מי, עד הרבה, בא עם דג, עשה הו הו הו, הגיע עם דג, כדי שם שמיים יותר גדול, שואלים כל המפרשים, נינווה, חסר אומות העולם, מה דווקא נינווה? אומר החזקוני, אתה יודע למה? מן הארץ ההיא יצא אשור, אומרת התורה בפרשת נויח, מן הארץ ההיא יצא אשור, ומה עשה? ואיבן את נינווה, ואת רחובות עיר, ואת קלח, ואת רסן בין נינווה, ובין קלח היא העיר הגדולה, הוא בנה ארבע ערים. מן הארץ ההיא יצא אשור, אומר רשי, כיוון שראה אשור את בניו, שומעים לנמרוד, הולכים הם נמרוד, נמרוד בקדוש ברוך הוא, יצא מהם וקים את נינווה. יוצא שעל מה הוקמה נינווה? נינווה הוקמה על בסיס אמונה של אדם אחד, שנקרא בשם אשור, שיצא משם ובנה את העיר שנקראת נינווה. הנינווה הזאת, אומר הקדוש ברוך הוא, יוד בתחילתה בקדושתה. היא נבראה, נוסדה על ידי מי? על ידי אשור, שלא רצה למרוד בקדוש ברוך הוא. ויצא משם, הוא בנה את נינווה, מגיע לו. היות ומהתחלה הוא נעשה בקדושה, המקום הזה אני שולח נביא להזיר אותו בתשובה. למדנו מכאן מה נעשה מדבר אחד שנעשה בראשיתו בקדושה. רבותיי, למדנו מכאן, תחילת עבודה, תחילת היום, אדם מתחיל את היום שלו, דבר ראשון בקדושה, התחלת היום שלו בקדושה, לא לדבר דברים בטלים, לא לדבר לשון הרע, התחלת היום בקדושה, התחלת החודש בקדושה, זה התחלה, אתה מתחיל דבר שיהיה בראשיתו בקדושה, כל הפעולות שלך בתחילת הבוקר, תפילת שחרית שתהיה בשיא הכוונה, כל דבר שאתה עושה אותו בקדושה, וככל שהקדושה מתחילה קודם, ככה ההשפעה שלו יותר חזקה. וזה הפרשה שלנו, שלמדנו מאבני, מהבגדים של הכהנים. אומר רבנו עובדיה ספורנו, גם אתה לוקח מהאוצרות של הגזברים, גם זה תהיה במחשבה. למה? כדי שהכל יהיה בקדושה. שהכל נעשה בקדושה, אין בו בלי ואין בו פחת. והוא נשאר 480 שנה, עם כל הפירוק והרכבה, שום דבר לא נפגע בו. דבר שבראשיתו מקדושה נשאר לעולם, וזו העיר נינווה ששולח לה הקדוש ברוך הוא נביא. ושנכנס אדר מרבים בשמחה, ואין שמחה יותר גדולה מבניין בית המקדש, היא רצון שנזכה בזה כולנו במהרה בימינו, אמן.